ידע, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. טוב, קבלו את האירוע המדהים שהתרחש השבוע בעולם הספורט ואף אחד לא מדבר עליו. כל ליגות, אבל כל ליגות הכדורגל המקצועניות בעולם עצרו, פסקו, והכל בגלל שעונת ה-NBA המדהימה שמתפתחת מול עינינו, כל כך מסקרנת ומדהימה את העולם, שאמרו, לא רוצים לראות כדורגל, רק רוצים לראות מה קורה בליגה. ואם אפשר אגב גם להחביא את התחזיות דירוג שלי פתיחת העונה, אני יותר מאשמח, כי מי ימין כשפאקינג פורטלנד טרייל בלייזרס תוביל לטבלת המערב, שיוטה תעשה טנקינג, אבל הפוך, סקרמנטו תהיה מכולת נקודות, וזה עוד לפני שדיברנו על אטלנטה, מושי, וושינגטון ואפילו על הניקס, שמרחכות מתחת את צמרת המזרח, שם נתינה קבוצה שאיבדה את המאמן שלה בתחילת העונה. בכל מקרה, אם לא באמת קניתם את הסיפור שלי בתחילת הפתיח על הסיבה שליגות הכדורגל יוצאות לפגרה, ואם גם אתם עוסקים עכשיו בתחזיות וניחושים לקראת טורניר הכדורגל הקטנטן שמתקיים בקטר, תסתכלו על העונה הנוכחית ב-NBA וקחו איתכם עצה קטנה גדולה שאסור לשכוח. בספורט, ואגב, כמו בחנות למכירת גרזנים, הכל יכול לקרות. פרק 117 של עושים NBA, יצאנו לדרך. Ladies and gentlemen, welcome to Osim NBA. Here are your starting five. האם ג'ואל אמביד הוא הסנטר הכי מוכשר מאז שק? האיך בוסטון הגיע לרייטינג ההתקפי הגדול בכל הזמנים? האם דני אבדיה משחק את הכדורסל הטוב בחייו ומתי זה יעצר? שק עצמו, המורשת, הזיכרונות והכדורסל. הוורוד של וושינגטון או הירוק של דטרויט, עם אלו גופיות חדשות, ידוגו, יצא לסרט. מעניין. חשוב להזכיר שהיא לובש גופיות וחולצות של כל הקבוצות. גם. לא רק של כולן. בתשומת לב העיתונאי. כן, עין פי. שלום סורוקה, מה קורה? שלום לוצקי, מה שלומך? בסדר, טוב, רמזת כבר קצת על האורח שיש לנו כאן. קבלו אותו, כן, אם לא... עין גימל. כן. אמבידו גור. אמבידו גור. הגדול. הבאת עם ז'קט ממש יפה של פילדלפיה. אמבידו גור? אמבידו גור. אמבידו גור, לא? אמבידו גור? אמבידו גור. לא חשבתי על זה אף פעם. כן. וואלה. זה פנטסטיק? תראה, אנחנו פה מייצגים את המזרח, אוקיי? כן. אנחנו מרגיש שאנחנו בד בו אינטרטיימנט. ליבנו במזרח ופאב. אבל כל מה שמעניין קורה במערב אולי. כן. לא. אני אסביר גם למי שלא רואה ורק שומע, לוץ פה עם אודי של הוויזארד, יש שמתקנים אותי ואומרים שצריך להגיד קפוצ'ון. קפוצ'ון. קפוצ'ון בעצם. סורוקה בראדר עם טישרט של הרפטורס, ואני פה עם סט של פילדלפיה, לא ראיתם. לא ראיתי את הכל, תראה לי. נייס. כמו ילד בתיכון. יפה. זה לגמרי אמבידו גור. כזה אודי ז'קט כזה וגם איזה טישרט, מה העניינים? געגעתי אליכם. תלבוש את החידה הזאת, האמת התגעגענו מאוד, וכיף שאתה כאן, ויאללה, אז בואו... רגע, נזכיר, אינסטגרם, אם שולחים לכם הודעה, מבקשים מכם לשלוח איזה צילום מסך, תעשו מה שקיירי אירווינג עושה כשהוא פוגש תיאוריה מוכחת מדעית. כלום. לא להגיב לאף אחד באינסטגרם, לא להגיב. אגב, ולא לפתוח את הדלת לאנשים זרים. אי אפשר לתייג אתכם, גם כרגע. נכון. כך, הבחור הנחמד שם שם את החשבון פרטי, ואנחנו עכשיו נצא לפרק ציבורי. רבע ראשון. אז רבע ראשון של עושים NBA, וברבע הזה אנחנו נדבר על קצת מהדברים העניינים שקורים דווקא באזור המזרח. ואם באזור המזרח סקינן, יש עידו גור שהולך לבקר באזור המזרח עוד מעט. כולם טסים לקטר, ורק עידו טס... רק עידו טס במטוס, ולא בקטר. נכון, ולראות NBA. חותך במהלך המונדיאל, כן. אוטוטו, ממש עוד שבוע וחצי ביום שבת, הנסיעה הראשונה של העונה הזאת, ושמו, יצא לי כבר להיות בפודקאסטים ולדבר על הנסיעות ו... בכלל, לספר על כל משחק ועל כל פעילות, ואני מניח שהמאזינים של הפודקאסט הזה גם שמעו את זה כבר, אז לא נחפור יותר מדי, אני רק אגיד לכם שבשלב הזה אני מופתע לטובה. זאת אומרת, הטיול הראשון זה טיול שמראש הרגיש לי שהוא קצת ריסקי, כי גם הוא נופל על תקופת המונדיאל,
וגם אין לנו הרבה זמן לפרסם אותו באמת, כי עלינו עם כל הסיפור הזה איפשהו באמצע ספטמבר, וזה טיול שהוא ממש מעבר לפינה, ובדצמבר יש טיול שאולי דומה לו בצורה מסוימת, פחות במשחקים, אבל ביעדים, מן הסתם ניו יורק, שם נהיה בניו יורק, פילדלפי ובוסטון, בטיול הראשון שאנחנו נוסעים אליו עוד שבוע וחצי, נהיה בבוסטון, ניו יורק ווושינגטון, ועדיין אנחנו כמעט פולי בוקט, יש לנו עוד איזה שניים, שלושה מקומות אחרונים שנותרו פנויים. אמרתי לך שהעולם עוצר בשביל ה-NBA. עכשיו, תראה, זה שאנשים גם מטסים במונדיאל וזה, ל-NBA זה בכלל מגניבה. מסי אומר כאילו, שי גילג'ס אלכסנדר, איך אני יכול להפסיק לראות את הדבר הזה? את התופעה הזו. לגמרי. לגמרי. טוב, זה מגניב. אני יצא לי להיות לא בטיול, אבל בזמן שידוע שם בטיול, וראיתי כאילו את המלונות, את המשחקים, את החוויה, את הקבוצתיות כזה של ביחד, כזה זה כיף, זה כאילו אתה רוצה עם חבר'ה בסוף מה... זה ממש חבר'ה, כן. יש אנשים שנשארים, נשארו חברים, אנחנו קבוצות הוואטסאפ שלנו של כל טיול עדיין פעילות, ומעבר לשני טיולים האלה, שהם היחידים שפרסמנו עד עכשיו בצורה ברורה עם כל הפרטים, אז בפברואר אנחנו נוסעים לחוף המערבי, רגע לפני האולסטאר. יש לי משהו לספר לכם. Okay. את זה לא יצא לי לחשוף יותר מדי, דיברתי על זה רק ב-103 FM, לפני כמה ימים. רק שזה לא היה חשיפה של ג'וש פרימו. לא, של מול הפרימו. זה מדובר בשתי חשיפות מגוון אחר לגמרי, כן, אבל בכל אחת מהן יכולה להיות איזושהי בעייתיות. קבלו, אוקיי? אנחנו, יש כל הפעילויות המיוחדות, ודיברתי איתכם, יורדים לפרקט, זורקים מעונשין, בין אם זה לפני משחק, אחרי משחק. מקבלים מקום בחמישייה של הלייקרס. לא רחוק. לא רחוק. האמת שזה לא רחוק. ב-19 בדצמבר אנחנו נוסעים, דיברת על מונדיאל, אז ב-17 בדצמבר זאת הנסיעה השנייה, ממש 10 ימים אחרי שאני חוזר מהנסיעה הראשונה. וב-18 בדצמבר, אגב, זה היום שאנחנו רואים בו את המשחק הראשון של בוסטון נגד אורלנדו, המשחק ב-3 בצהריים בבוסטון, רק שב-10 בבוקר, שעון ארצות הברית, זה גמר מונדיאל. אז כבר סגרנו גם ספורטס בר שלנו, לראות את המשחק כולם ביחד. עם ארצות הברית בגמר המונדיאל כנראה. אתה חושב? כן, אם האמת ש... אני... לא, ברור שלא. לא, דיברנו על תחזיות עכשיו בפתיח, כאילו של NBA, שהכל ממש עקום לי, אני מחפש את הציוץ, רצתי אחורה בשביל, כאילו, של המיקומים, בשביל להחביא אותו, ואיכשהו גם במונדיאל, סליחה שרגע, גולשים כדורגל, יצא לי אורוגוואי פורטוגל, לא מבין מה קורה שם. הלוואי שארצות הברית תהיה בגמר מונדיאל ונהיה שם בזמן שארצות הברית בגמר מונדיאל, אבל זה לא ממש ריאלי. בוא נראה שתעבור קודם את הבית המוקדם, שיש לו שם, אני חושב שאנגליה היא היריבה היחידה משמעותית שם, כן? מי עוד יש איראן, אנגליה, איראני ואת ווילס. זה הבית האנגלו-סקסי, כן, וזה, כן. אנגלו-איראני. אנגלו-איראני. שתראו אותנו, שלושה אנשי NBA, שולפים בתים במונדיאל. לא, עזוב, שולפים את הבתים. זה בית פוליטי, תקשיב, זה לא בית כדורגל. תגיד לי איפה גאנה וסנגל, אין לי מושג, אבל ארצות הברית, איראן, אנגליה. לא, סנגל עם הולנד, הגזמת. תכלס, אם יש דבר שעזר ללמוד גיאוגרפיה, מגיל קטן, זה ספורט. כאילו קבוצות, מזרח אירופאי, לא רק זה, אתה יודע מה אני עכשיו... מדינות בארצות הברית. אתה יודע מה, רגע, בוא נסגור קודם את הנושא הזה, כי אני רגיל לפתוח נושאים וזה. 19, זה היה ב-18 בדצמבר, היום של גמר המונדיאל, ולמחרת אנחנו נוסעים לפילדלפיה. באותו יום יש משחק ב-7 בערב של פילי נגד טורונטו, שזה ממש אני וסורוק עכשיו עם הבגדים, ראש בראש. קלש, נעשה תמונה לאחר כך, כן. באחת בצהריים אנחנו מגיעים לווילס פארגו סנטר, 5 שעות לפני המשחק, ומשחקים. כדורסל. האולם שלנו, שעה. אולם NBA שלנו שעה. לשחק 5-5, נהיה יותר מ10 אנשים, כן? אז נעשה גם חילופים ועניינים. צריך רק את סטנלי שוגרמן על הקווים. כן, לא. בינתיים אין שם אף אחד שמלא את תפקיד הגעת, חוץ מטאריס מקסי, כן? כי כולם בקבוצה הזאת נופלים. אבל זה מה שקורה בדצמבר. הפברואר זה טיול החוף המערבי, זה LA וסן פרנסיסקו, וזה משחקים שהם יוצא דופן. וטיול שעוד לא פרסמנו, זה הטיול של מרץ. אנחנו נוסעים בחופש פסח. יש הענות מאוד מאוד גדולה, מן הסתם, אנשים עם חופש יותר ארוך, יכולים לבוא גם משפחות שלמות. ובנוסף לכל זה, שוב, הנה עוד חשיפה. שוב, זה ברמה הרעיונית, אנחנו בודקים כרגע עניינים. מה שגילינו בעבודה שלנו בחודשים האחרונים, זה שאני בשבילי, כל הסיפור הזה היה road trip, אוקיי? לנסוע ממקום למקום, לראות 5 משחקים, להרגיש את הלוז העמוס, לעבור בכל מיני רסטופים כאלה ולאכול טאקובל או whatever, כאילו את החוויה האמריקאית המלאה. אבל גיליתי שלא לכולם זה הכי מתאים. יש אנשים שזה כבד עליהם. כאילו בשבילי לטוס לארצות הברית, אם טסת כבר לארצות הברית, אז זה לפחות צריך להיות איזה 10 ימים, כן? כבר עשית את הטיסה, 11 שעות, חזור, 12 בערך הלוך, לא משנה. אבל כמו שאמרתי, לאנשים מסוימים זה לא בא טוב, או יותר נכון, זה קצת עמוס, ואנחנו בודקים עכשיו אפשרות לעשות נסיעה שהשם שלה הוא גם זה מתבקש, קצר וקולע, בסוף חודש ינואר, ל3 משחקים בניו יורק, ניקס נגד לייקרס, עם סיכוי נמוך עכשיו, אבל עדיין סיכוי קיים שלברון ישבור את השיא בגרדן. מתבקש גם, כמו שסטף עשה בשנה שעברה. אחרי, משחק אחרי זה, ניקס נגד מיאמי.
וסוגרים סיפור בברוקלין, וושינגטון, זה שיש, כאילו, טסים ביום שלישי, חוזרים ביום שני. יפה. רק בניו יורק, בלי כל הסיבוכים. קצר וקולע זה שם נהדר. נכון. כן, חשבתי. טוב, אז נדבר על מישהו שהוא ארוך וקולע? כן. וחוסם? אם אתם כבר עולים על המגרש בוולס פארגו. רגע, רק נסגור. צירת פרטים, יש לנו אתר, nbatrips.com, אתם יכולים לפנות אליי באינסטגרם, והיא כבר הסיפור של הכדורגל, של המונדיאל. אני חזרתי עכשיו בפול און לפיפה. משהו שלא עשיתי שנים, כן? לא שיחקתי פיפה, שחקתי 2K, בעיקר בשנים האחרונות, וזה הזכיר לי את הידע שלנו בספורט, דיברת על גיאוגרפיה, אנחנו יודעים איך להגות כל שחקן, שם של כל שחקן, דרך המשחקים האלה. נכון. ואני עכשיו, בתור מגיש בחדשות הספורט, אוקיי, יש שמות שאני נתקל בהם בפעם הראשונה, נגיד, אנקונקו. אמרתי את זה נכון? זה לא קשור. אין לי מושג, לא אני... יכול להיות שחלק מהקהל פה גם לא יודע מי זה דברוינה. אבל כן. לא, אני מדבר על השחקנים שלא כוכבים גדולים. כן, אבל שחקנים כאלה שלא יודע, סתם קנצלו, בסדר? שמות שלא ראית ולא היית נתקל בהם, אם אתה לא רואה כדורגל באופן... בוא נלך אבל לשם שכולנו יודעים להגות, וזה ג'ואל אמביד. ואתם תהיו בוולס פארגו, אז תזרקו לסל, יש מישהו שכבר זרק שם הרבה לסל השבוע, קלה הרבה לסל שם, ואמביד, 59 נקודות? כן, 11 ריבאונד, 8 אסיסטים, 7 חסימות, וכל זה משחק שהקבוצה שלו קלה 105. בדיוק. זה 56% פסיק משהו מהנקודות של הקבוצה שלו, שזה שם אותו באזור טופ 5. עכשיו, וככה אפילו דרך המסיכה לטפס למקום השמיני במזרח. רגע, אני רק אגיד שאני לא מחשיב את ג'ורג' מיקן. ג'ורג' מיקן קלה באיזה משחק NBA בתחילת הדרך 15 נקודות מתוך 18. אז הוא מחזיק בסיס של ה-83%. יש ג'ורג' מיקן, יש את וויל צ'מברלין שהוא ראשון, ואת קובי שהוא שני כמובן עם ה-81 נקודות, זה 66% מהסקור של הליקרס באותה קבוצה, באותו משחק. שמו, אמביד זה... אני אגיד לכם משהו, אוקיי? זה ומבניאמה. זה מצחיק שאני אומר את זה. זה ומבניאמה פחות כמה סנטימטרים. שאם אמביד היה בריא לכל אורך הקריירה שלו, היו לו כבר כמה אליפויות, וזה לא משנה הקבוצה שהוא משחק בה. אם הוא היה משחק 70 ומשהו משחקים בעונה, והמאזנים היו יותר טובים, והיה יתרון בטיעות בכל סיטואציה, הוא השחקן בעיניי שיש לו את החבילה הכי שלמה ב-NBA. זה לא משנה הקבוצה שהוא משחק בה, תגיד את זה לדורנט על הציטוט האחרון שלו שאנחנו נגיע אליו אחר כך, שתראו במי אני מוקף. זה, כן. אז דורנט אולי פחות טוב מאמביד. סתם, מה זה פחות טוב מאמביד? הוא שחקן אחר, פשוט העוצמה של אמביד והיכולת שלו להשתלט על המשחק, זה היה נגד יוטה, המשחק הזה, ובדקות האחרונות פשוט רואים אותו מטייל לתוך הטבעת בלי הפרעה, ואם יש הפרעה אז הוא הולך לקו, ומהקו הכל היה במעל 80%, והגיע לשם 24 פעמים במשחק ההוא, אם אני זוכר נכון. כן, 20-24. הוא ירד לעצמו שהוא יחטיא יותר מדי מהעונשין. הדומיננטיות שלו והעוצמה שלו ברגע שהוא... מה אפשר לעשות? זאת אומרת, אי אפשר באמת לשמור אותו. מבחינת הסייז שיש לו, והסקילסט שיש לו, והיד הרכה שיש לו, והאינטליגנציית משחק שיש לו, והקשיחות. זאת אומרת, זה הכל, החבילה השלמה בשחקן אחד. אולי הוא היה יכול להיות יותר קפיצי, לנטר יותר גבוה, להיות טיפה יותר מהיר, זהו, ואז היה לכם באמת את השחקן עם הסט תכונות הכי שלם ומלא שראים. זה שחקן שבפועל נשחק כדורסל, נכון? כבר רק כמה, איזה 12 שנים, מגיל 15 בקמרון, משהו כזה, לשחק... 14-15. אני חושב שבנוסף למה שאידו אומר, יש משהו באישיות שלו שהוא לא, לא הסופרסטאר הקלאסי, כלומר הוא קצת טנטטיבי, קצת כזה מנסה להפיל על דברים, על אחרים. הוא כאילו לא בן אדם שלוקח את האחריות ומאמיס את כולם על הכתפיים ואחריי. יש בו משהו שעדיין חסר, שגם נובע מזה אוקיי, שהוא גדל. אוקיי, כאן אתה מדבר על המנטלי. כן, כן. אני דיברתי עד עכשיו רק על המקצועית. נכון, לא, מקצועית אני מסכים איתך לגמרי. אגב, הוא קשה להיות יותר קפיצי במובנים האלה, כי יש לו משקל גדול, ויש מומחים גדולים ממני אנטומיה, אבל קשה להרים את כל הדבר הזה לקפיצות, ועדיין אגב כשהוא קופץ יש לו מוטת ידיים מטורפת, יש לו יכולת הטבעה מטורפת, יש לו עוצמה מטורפת. אתה יודע, דווייט האוורד התווכח על האמירה הזאת. דווייט האוורד שחקן שהיה לו משקל והוא קפץ, מה זה קפץ? אבל לא היה לו שום ארסנל התקפי, ולאמביד יש. נכון. ובגלל זה אני חושב שבגלל זה אגב כל הקייס שלי נגד דווייט האוורד ל-Hall of Fame אני חושב שהוא ייכנס לשם, זה שהוא לא מיצא את הפוטנציאל שהיה לו. אני לא מאשים את אמביד, אין דבר כזה, השחקן המושלם, שיש לו גם את הפיזיות וגם את הניתוב, אני פשוט אומר שהוא הכי קרוב לזה. נכון, אבל אני חושב שהאוורד, לפחות בתחילת הקריירה, לא הייתה לו את המסה. הוא היה מאוד פיצי, אבל הוא לא היה דתי כבד כמו אמביד היום. אם אני זוכר, נכון. אמביד אבל בעונה שמינית בקריירה, תשיעית בקריירה, עזוב שהוא לא שיחק בשנתיים הראשונות, שנתיים וחצי. אגב, עוד משהו בעניין הזה. יוטה, דיברנו על זה בתחילת השנה, שיוטה בנתה קבוצה מאוד מוזרה. בהתחלה זה היה כדי הטנקי, אף אחד לא ידע שהם יתחילו 10-3, אגב, הפסידו את שלושת המשחקים האחרונים, אני זוכר נכון, כולל בבית לניקס. אנחנו רואים כל הזמן, אם אני זוכר נכון, זה כאילו, אתה יודע, אנחנו רואים את זה בשביל ש... אם טעינו, וכנראה שטעינו, כי יש, במקרה הזה לא טעינו, גם אני היום דיברתי על יוטה, זה שלושה הפסידים רצופים, שהתחילו במשחק נגד וושינגטון. נכון. אבל זה קטע כדי לבטח
ניקח את עצמנו. זה נקרא משבר? כאילו, בקבוצה שרוצה טנקינג, או שזה כאילו... זה נקרא הצלחה, אחד יקבל בונוס. יוטה בנתה קבוצה שאין בה מסה מתחת לסלים. והנתון הכי מדהים מכל המשחק הזה של אמביד היה בעיניי מה שהיה ברבע האחרון. הרבע האחרון, יוטה קלה 20 נקודות, דניאל האוס קלה נקודה, וג'ואל אמביד קלה 26 נקודות. ובאמת, כל, כמו שהיא אמר, כל מהלך הלכו לאמביד. ליוטה לא היה שום מענה. קלי אולינק, זה בן אדם שחוץ מלעקור לקווין לאב את הכתף פעם אחת בקריירה, זה לא בן אדם שמסוגל לתת פייט לסנטרים. לורי מרקנן, באמת, עם כל הכבוד, לא בן אדם שמסוגל לתת פייט לסנטרים. יש להם את ווקר קסלר, שעוד כמה שנים אולי יהיה טוב, אבל כרגע אין להם שום מסה להעמיד מתחת לסל מול אמביד. אז בעיניי, שחקן גדול, שחקן שמסוגל לזהות חולשה אצל הקבוצה היריבה, והלכת ופשוט להט, פעם בקאוס ובקטוס, חך פטיש, חצוב בכוח חור, קטן אבל כואב, משהו את המוח ונשבור לו את הלב. אז זה מה שאמביד עשה ליוטה שם. אשכרה זכרת את זה מכך. או שהילדים שחרו את זה לאחרונה. לא, פתאום. זה אתה זוכר משנות ה-80. הייתי בהצגה שלהם, הם הגיעו לקולנוע אחד בפתח תקווה, הם דובי גל, ששיחק לא זוכר את זה, קריוס או בקטוס. בוא נקבל סיפור. נו. יום אחד הלכתי להצגה בקולנוע מעל בכפר סבא. הייתי ילד בן 6, משהו כזה. הצגה של רובוטריקים. סבבה? עכשיו, שבוע לפני זה הייתי בסרט אמי ותמי, עם אחותי הגדולה. כמה פחדתי, בכיתי כל הסרט. באמת? סרט מלחיץ חבל על הזמן, לא מבין החירו אותו לילדים. תקשיב, אני חייב רגע לעצור את זה ואז נחזור לזה. אני הייתי גם בקולטו קולנוע אחד עם אבא שלי בסרט אמי ותמי בגיל 5, זה הסרט הקולנוע ראשון שראיתי בחיים, שנינו לבד באולם קולנוע ויצאנו באמצע הסרט, כי פחדתי, התחלתי לבכות. יפה, זה סרט מלחיץ. וואו, אני חייב לנסוע עכשיו את הסרט. הקיצר אמביד ופילדלפיה, כל הזה. רגע, אתה פספס את הפואנטה של הסיפור. שבוע אחרי שראיתי את הסרט, בכיתי ופחדתי, אני הולך להצגה של רובוטריקים. אמא שלי יורדת לקנות כרטיסים בקופה, חוזרת אליי לאוטו, אומרת, תקשיב, הם אומרים שאין הצגה, אבל במקום יש סרט של רובוטריקים. אני כזה, מה? לא ידעתי שיש סרט של רובוטריקים. עכשיו נכון, הייתי בן 6 וזה, אבל עדיין התעניינתי וביררתי, וזה דברים שאתה יודע. כן, כן, בטח, אני רוצה ללכת לסרט של רובוטריקים. שירה לי קצת כסף לקנות לעצמי משהו בהפסקה, מקופלת ועוד איזה טרופית או whatever. נכנס, התחיל הסרט. זה אמי ותמי. אמי ותמי מתחיל שוב. עכשיו אני יושב לבד באולם. וכאילו אני ילד בן 6-7, כן? אמא שלי אמורה לבוא לקחת אותי בסוף הסרט. ומה אני אעשה? פיפי במכנסיים. שילמו גם עבור הכרטיס. ישבתי, ראיתי את כל הסרט, בכיתי. וזה כנראה השפיע עליך. ההורים שלי אחרי זה אמרו לי, למה לא יצאת? אמרו לי, לאן אני אצא? מה אני אעשה? אמי ותמי, עם השנים הפכו להיות בובי וטובי, ועכשיו אנחנו נעשה רגע לדבר על פילדלפיה, שעם כל האמביד הזה וזה, בסוף פילדלפיה, מקום שמיני, 7 ניצחונות, 7 הפסדים, ובמזרח שיש מלא קבוצות שפתאום משום מקום מאיימות על הצמרת, זה יכול להיות להם אולי קריטי בהמשך העונה, כל ההפסדים האלה שתחילת העונה. קודם כל, הליגה לא ברחה לאף אחד, צריך לזכור, לא לצד אחד ולא לצד שני. כרגע אנחנו אחרי שישית עונה, והכל עדיין מאוד פלואידי. סקרמנטו לפני שבוע דיברנו עליהם בתור קבוצה שהיא טובה, אבל לא רואים את זה על המאזן, אז עכשיו כולם מדברים עליה כקבוצה לוהטת, ושק אומר שהיא קבוצת פלייאוף. בעלים בקבוצה, אז יש לו אינטרס. כנראה. זה הכי מצחיק ששקו הבעלים של הסקרמנטו קווינס. בכל מקרה, אז לא הייתי נלחץ ממאזן. אני כן הייתי נלחץ מזה ששוב ג'יימס הרדן כרגע בחוץ, וזה גם לא נורא כי הוא יחזור, אבל ההגנה שלהם בקו האחורי לא מספיק טובה. הם לא מוצאים עדיין את הצוות שישלים שם הכי טוב. הם חשבו שהם מצאו. הדני גרין שהיה שם באמת היה משלים כשהוא היה טוב, הם עדיין לא מצאו אותו. טייבול עוד לא שם, קורקמאז עדיין לא שם, ובינתיים יהיו להם הרבה משחקים שהם ממש ממש תלויים פיזית באמביד שיקח אותם. מהבחינה הזאת הוא לפחות מזכיר את שק בהרבה מובנים שהיו. כן, אבל יכול להיות שוב, הסכנה שיש על הרבה כוכבים שהיו ב-NBA, ועכשיו הסכנה יותר גדולה, כי יש הרבה יותר כוכבים של לסיום קריירה בלי אליפות אולי, כי לא בונים מסביבו נכון, כי אולי אין לו את המאמן המתאים, כי אין לו את הצוות המסביב, ולאט לאט הקריירה תתבזבז לו? זה עליו, קודם כל, אוקיי? הוא כוכב בסדר גודל שאמור להביא אליפות, בטח עם הצוות המסייע שיש לו בו, כן? ג'יימס ארדן זה אחד מהגארדים הטובים בליגה ב-20 שנים האחרונות, יש שיגידו עבר, בטח אחד הסקוררים הגדולים ששיחקו כדורסל. אז נכון שהוא כבר קצת אחרי הפריים שלו, אבל הוא עדיין לא באיזושהי ירידה ובאיזשהו תאום. מעבר לזה, טובייס אריס, שככה אימץ לעצמו את התפקיד הזה של השחקן הרביעי, החמישי בהיררכיה, פחות או יותר, ועושה את זה בקלאס ובסטייל, ואני לפני העונה קצת זיזלתי, אתה זוכר שעשינו את הדראפט פנטזי, אמרתי, איך קוראים לזה? בגוגל מיט, בזום. בזום שלנו, כן. זהו, חשבתי מה היה השם, היה משהו אחר שלא משנה. אמרתי שם כאילו, שבית שטובייס אריס לא נבחר בדראפט בכלל אצלנו. לא משנה, הוא נבחר, הוא עושה מספרים טובים, ואתם מוסיפים לזה את אריס מקסי, שזה לא רק הכדורסל שלו, זה גם השפת גוף שלו, אני בא לי, אני מאוהב
אהב בטייריס מקסי, הוא מתקרב מאוד להפוך לשחקן אהוב עליי ב-NBA לאיזו תקופה של שנה, שנתיים, וזה הרבה גם בגלל האווירה והווייב שלו. הספסל מבחינה הגנתית, עזבו הספסל, פיג'י טאקר זה כבר לא זה, וראינו את זה גם בעונה שעברה, עם כל הכבוד לאליפות שהוא לקח במילווקי, אז כאן אולי יש איזושהי טעות קטנה בלהביא את פיג'י טאקר ולחשוב שאתה תקבל ממנו את מה שקיבלת ממנו בעבר, אבל זאת עדיין קבוצה מספיק חזקה, וג'ואל אמביד צריך לקחת קבוצה כזאת רחוק, היא הפסידה בסיטואציות הזויות ומביכות, בטח הסיפור הזה שהיה נגד אטלנטה עם בן סימונס, וגם בפלייאוף של העונה שעברה, בואו נודע על האמת, אף אחד פה לא האמין שהיא יכולה לדגדג בכלל את מיאמי, והיא לא דגדגה את מיאמי, וגם נגד טורונטו, היא הקבוצה הרביעית בהיסטוריה של ה-NBA פילי, שאיבדה יתרון 3-0, זאת אומרת לא איבדה אותו, אבל שזה חזר ל-3-3. כן. והיא כמעט, לא, נכון, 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 אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. חוזר בי, זה לא קרה, לא היה שם 3-3. כמעט היה, זה הגיש כמו 3-3. נכון, זה נגמר ב-4-2. אם זה מספיק או לא מספיק, תשמעו, אני אגיד לכם כזה דבר פשוט, אנחנו יושבים פה ומנתחים, וגם אני בפודקאסט שלי, וכולם בפודקאסטים שלהם, ובארצות הברית, וזה מה שעושים, אוקיי? אבל הסיפור הזה של ה-NBA, אנחנו חייבים להתחיל לחלק אותו לשתי עונות נפרדות, אוקיי? כי מה שקורה בפלייאוף לא רלוונטי למה שקורה בעונה הסדירה. אתה משחק מול קבוצה מסוימת, וזה עניינים של מאצ'אפים. קבוצה יכולה להיות עם מאזן הרבה יותר טוב בעונה הסדירה, ודברים יכולים לזרום לה, ואז היא פוגשת קבוצה שבנויה יותר נכון לשחק נגדה. קחו לדוגמה עכשיו את מילווקי אטלנטה, אוקיי? היו שני משחקים, נכון שבאחרון גם מידלטון וגם ג'רו הולידי לא שיחקו, ובראשון מידלטון לא שיחק, אבל אתם רואים שיש למילווקי בעיית מאצ'אפ עם אטלנטה. אתם רואים שהסיפור הזה של קפלה ושל ג'ון קולינס, זה קצת מפריע. מתוך שלושה הפסדים של מילווקי עונה, שניים לאטלנטה. כן. אז יש פה באמת דברים שכשאנחנו מנתחים את הליגה, אנחנו צריכים לנתח אותה כעונה סדירה, ולדבר רק על עונה סדירה, ולא עכשיו על אליפות. צריך לזכור את זה גם בפנטזי. ויחד עם זאת, פילדלפיה כנראה לא חומר לאליפות. אני מרגיש קצת מטומטם כי האמנתי בהם בקיץ. שמתי אותם באימורים וזה, הקיץ זה הקיץ. האמנתי בארדן, עשה דיאטה, הוריד בשכר, אווירה מאוד חיובית וטובה. אבל כדורסל וויז, יש להם, הם מסתמכים יותר מדי על שלושה שחקנים בצד ההתקפי, 3.5, טובייס הוא אוסף את השאריות, וכל השאר הם לא מצליחים לבוא לידי ביטוי. בהתקפה, אולי חוץ מג'ורג' ניאנג שדופק שלשות חופשיות, ועדיין, זאת קבוצה שבפלייאוף עם יריבה הנכונה יכולה להגיע רחוק. צריכה להגיע רחוק גם אם לא תסיים ראשונה שנייה במשחק. בוא נדבר על קבוצה שאולי כן תיקח אליפות על חשבון פילדלפיה, והיריבה המיתולוגית שלה, קבוצה כרגע מהרייטינג ההתקפי הכי טוב בהיסטוריה של הליגה, זאת בוסטון סלטיקס, וג'ייסון טייטום, בוא נדבר עליו רגע. בוא לא. כי הייתי אמור לבחור בו במקום השמיני בדראפט. ולקחו אחד או אחד לפני. לא, אוקיי. לא לקחו אותי, רגע, הוא פשוט דילג. הלכתי על טאונס. הבנתי. כי אני מטומטם בבחירות ראשונות. מטומטם. כבר כמה ש... מטומטם זה חזק. כן. אז בוא נדבר על טייטום בכל זאת. אולי התחלנו. תדבר איתי. אני יש לי פחות... אני חושב שטייטום מגיע באמת למצב שבו הוא הכי בילה שלמה. ושוב, יכול להיות שמה שחסר לו באמת כדי שכולם ישימו לב שהוא החבילה השלמה, זה אליפות. ונראה לי שהוא בדיוק דיבר על זה עכשיו, שהוא פייבורית ל-MVP, שזה החלום שלו שתמיד רוצה להגיע לשם. יש חוליה חלשה במשחק של ג'ייסון טייטום? אני לא חושב. לא, שום דבר. כלום. כאילו, אנחנו מדברים על הטו-ווי, הגנה, התקפה, ברמה הכי גבוהה, בכל מה שקשור ליכולת כליה, לכדרור, לשליטה בקצב, גם תנועה, חיתוכים, הוא עושה הכל בצורה באמת הכי טובה שאפשר, ואנחנו רואים את ההתפתחות הזאת משנה לשנה, ומה שמפריד, אני חושב, בין ג'ייסון טייטום לבין שחקנים אחרים, זה הסופר מקצוענות שלו. אתם לא רואים את השחקן הזה מתפזר לשום כיוון, זה תמיד כדורסל, וכשזה לא כדורסל, אז זה דוס, הבן שלו, וזה הרגע טרשטוק אהוב עליי בשנה הזאת עד עכשיו, כשג'ה מורנט במשחק של ממפיס נגד בוסטון, הולך לטייטום שעומד על קו העונשין שם בשניות הסיום, ומנסה להטריל אותו שיחתי, אז טייטום עונה לו, אני לא מחתיק, אני צריך לקחת את דיוס להשכיב אותו לישון, סורי. יש לי דברים יותר חשובים להתעסק עם המשחק המטופש שלך פה ולהיכנס להערכות ודברים כאלה. אבל בוסטון נגיד בהסתכלות מול פילדלפיה, פילדלפיה כל עונה, שינויים, וזה אנחנו אומרים, הנה, זה עכשיו זה הקבוצה הנכונה, עכשיו זה הקבוצה הנכונה. אצל בוסטון זה דווקא הפוך, קיירי עזב, דוקה הלך וזה, הכל מתפרק, איך הם התמודדו עם זה, וזה נראה כאילו פשוט שיש מערכת יותר יציבה, ואולי הבנייה של הקבוצה ביותר נכונה, אולי השחקנים שמנהיגים את הקבוצה הם הרבה יותר חזקים מנטלית. קודם כל מזולה, בוא נזכיר, הוא אומנם... שם של מרגרינה. כן, לגמרי. שהייתי בגלל זה הם עבורים כל כך חלק. תשמע, מזולה גם בשנה שעברה... מזולה זה גם נשמע כמו איזה חוף של מוש כזה, אני במזולה. לקחתי, כן, לקחתי נרקידה והלכתי למזולה. וגם, אתה יודע, היה לי אפצ'י עכשיו
חזק מדי, וואי, יצא לי מזולה. זה משהו של ילדים מכפר סבא. כן. אני לא גדלתי בכפר סבא. מה מאפיין את כפר סבא בהקשר של זה? לא ברור. אוקיי, נפגעתי בשביל כפר סבא. בקיצור, גם כפר סבא משחקים בירוק, כמו בוסטון. אז אני חושב שמזולה גם בשנה שעברה כבר היה לו איזשהו מעמד טוב בקרב השחקנים, והיה שם מאוד אהוב. ואני חושב שבאמת זאת קבוצה שכמו שאתה אמרת, טייטום די מכתיב שם את הקצב, נכון? ג'יילן בראון, יש לו כל כך בקולג'? טייטום? לא, מזולה. נו? עם המאמן דלגיות. מהאינסטגרם. גדול. אתה יודע מי זה המאמן דלגיות מהאינסטגרם? הייתי איזה מאמן שעושה. ג'ו אלכסנדר פתאום קופץ לספונסר סטוריז שלו, שהוא קופץ על זה. דלגיות? על דלגיות. כן, אז הוא שיחק עם ג'ו מזולה. גדול. בקיצור, אני חושב שבאמת המעבר הזה עבר חלק כמו מרגרינה, אבל מה שעוד מעניין אותי זה לתהות יחד איתך, האם, איתכם, האם זה שבוסטון משחק את ההתקפה כל כך טוב, זה בגלל שרוברט וויליאמס פצוע? לא. אוקיי. כי כרגע הם משחקים גם עם סנטר שהוא... זאת הסיבה שאין להם את ההגנה הכי טובה. זה נכון. אבל השאלה אם ההתקפה אתה טובה... כן, אבל אורפורד הוא דופק חשלשות יותר מדי. או א', כן. הוא מרווח. הוא מרווח. הוא עושה חסימות, הוא מוסר פנטסטי. כל זה עושה יותר טוב מרוברט וויליאמס. מה האחוזים של אורפורד לשלוש השנה? אני בדיוק מסתכל עכשיו. אוקיי. יש בוסטון מקום שני. בוסטון מקום שני בליגה באחוזים בשלוש או בקליות שלוש. אבל באמת, האחוזים שלהם מעולים. בוא, בוסטון השנה היה את המשחק הזה נגד הניקס, אוקיי? שהם קבעו סימו אדון עם 27 שלשות. אגב, הסימו אדון הקודם היה נגד וושינגטון במשחק האחרון של שתי הקבוצות בעונה שעברה, שנגמר ב-42 הפרש, בערך מה שברוקלין עשתה לוושינגטון, ואז חטפה 153 נקודות, אז היה הליגה הזאת, כן? וזה מה שמזכיר לנו שוב, שאי אפשר לקפוץ למסקנות מהר מדי, כי דברים מתהפכים מהר מאוד. הסלטיקס, הם הראו את זה בעונה שעברה, בחצי השני של העונה, וגם במהלך הפלייאוף בצורה מאוד מאוד מרשימה, זאת קבוצה שאין לה חסרונות, אז נכון, רוברט וויליאמס הוא בגדול השחקן היחיד שלא זורק מחוץ לקשת, אבל האימפקט ההגנתי שלו שווה כל כך הרבה יותר מהריווח שלו, ועל אותו משקל קח את רודי גובר, עזוב את זה שרודי גובר לא שחקן שמתאים כל כך לכדורסל המודרני בסדרות פלייאוף, ויודעים לשחק על החולשות שלו, כשאתה פוגש קבוצה שהוא משחק בה כמה וכמה משחקים ברצף, ולא פעם אחת באיזה שבוע שאתה גם ככה נוסע מהיר לעיר, אז הרבה יותר קל לנצל את החולשות האלה. רוברט וויליאמס, בניגוד לרודי גובר, הוא הרבה יותר נייד עם הרגליים, הוא הרבה יותר זריז, והוא לא, זאת אומרת, הוא לא לאביליטי בהתקפה, כמו שרודי גובר, הוא לא לאביליטי בהגנה, כי הוא יכול לעשות סוויצ'ים על גארדים ולשמור אותם כמו שצריך בהנחה שהוא בריא, אז החזרה שלו רק תקפיץ את בוסטון, תעשה לה יותר טוב. זאת קבוצה שבנויה הכי נכון לעידן של הכדורסל שאנחנו רואים, מבחינת הפייב אאוט, כל השלשות האלה, וטייטום הוא גם שחקן מאוד מאוד מיוחד, גם ג'לן בראון, שזה הולך להיות, שוב, זה לא הולך להיות ככה, כי בוסטון לא תיקח שש אליפויות, אבל זה ג'ורדן פיפן לעניים, מה שקורה שם עם טייטום וג'לן בראון. אני מקווה רק שדוס לא יצא בסוף עם אשתו של ג'לן בראון, עוד כמה שנים. ואל אורפורד, קולע שתי שלשות למשחק ב-45% לשלוש. זה מעולה. בואו נראה שמסיימים את הרבע אולי. שנייה, מקום ראשון בליגה בשלשות, 15.6 שלשות למשחק. 41 מתוך 41. 15 זה יהיה CNBA, נכון? אני חושב שיוטה את ה-15.6. מקום שני בליגה באחוזים לשתיים גם, מקום שלישי בליגה באחוזים מאוד שין, כלומר, קצת כמו ג'ייסון טייטום, אין להם חולשות. בואו, נודה, על האמת. התחלנו את העונה הזאת ואמרנו, הליגה פתוחה, והליגה עדיין פתוחה, ועדיין סיטואציות ופציעות, ודיברנו לפני רגע על מצ'אפים. בוסטון כרגע, אם אני קובע את הליינים בווגאס, אני שם אותה פיבוריטית בפער קצת יותר גדול מזאת שבא אחריה. בתחילת העונה זה היה בוסטון, זה היה גולדן סטייט, זה היה מילווקי, זה היה קליפרס, ואני לא זוכר אם הייתה קבוצה חמישית בסיפור הזה. אם היית קובעת הליינים בווגאס, זה היה מעניין אותי ללכת לאמר שם. טוב, בואו נספיק אולי עוד כמה מילים רק על אטלנטה. כן, אטלנטה, מקום שלישי במזרח. אני לפחות בתחזיות שלי האמנתי שכאילו שהם יעשו פלייאוף, ולא במיקום כזה גבוה, שוב, רק תחילת עונה מן הסתם. אבל נראה שהניסוי של דז'אנטה ודז'אנטרי. דז'אנטרי עובד. עובד, עובד מעולה. זה המיסינג פיס. למרות ש הספסל של אטלנטה קצת נחלש, והוא לא מרשים כמו שהוא היה, ודיאנדרה אנטר עדיין מאכזב אותי בכל מה שקשור לתרומה מעבר לנקודות. הרי גם קפלה מאוד חלש. מה זה? סתם, אני מנסה להוריד אותך לפני המסע ומתן בעד. כן, לוינסקי רוצה לעשות טרייד אל קפלה. קפלה, שהקומישנר של הליגה שלנו. אתה רוצה לקפלה אותו. תבין, בוא נשחיר פה בן אדם, בוא נעשה שיימינג לבן אדם. אוקיי? אין לי בעיה, קוראים לו עמיתי מליק. הוא הקומישנר של ליגת פנטזי שלנו. והוא מציע טריידים מזויים. עכשיו נכון, הוא אלוף כל הזמן, לוקח חליפויות, יש לו מזל, מזליקי כזה. אבל שולח לי הצעה, אחד על אחד, ביל על טאונס. אני נותן את טאונס, הוא את ביל. אני אומר לו, תגיד, תרציני? תגיד לי ביל? תקשיב.
לפני שנתיים, ברדלי ביל היה מקום 10-11, שהוא היה בעונה עם וסטבורק. טאונס הוא שחקן 7-8, ועכשיו בגלל שרודי הגיע, אז הוא שחקן פחות טוב, ואני חושב שהוא שחקן פחות. אז אם אתה חושב שהוא שחקן פחות טוב, למה אתה מציע לי טרייד על שחקן פחות טוב שלי? כאילו, איפה ההיגיון? אותו דבר קרה לי, לא אותו דבר. קפלה, קשר אליי, וזה, דיברתי איתו משהו גבוהים, וזה, אמרתי, לא, יש לי את קפלה. אחי, קפלה שחקן פיק-אפ, אתה זורק אותו הרי עוד כמה ימים. ברור. כן, מה זה זורק אותו? וקפלה בינתיים ביחד איזה עם, עם הדז'אנטרה, כאילו אטלנטה נראים, זה לא האטלנטה שאתם זוכרים של החמישיית כן. החודש ו- וכדומה, אבל דווקא נראית אולי קצת יותר קבוצה מרשימה. הם פחות צפויים. הם יכולים לנצח אותך לא רק בשלושות, שנה שעברה הם נצחים אותך בעיקר בטרי יאנג. שנה הם יכולים לנצח אותך בטרי יאנג ובדז'אנטמרי, ו... עדיין, עם כל זה שאין להם את חמישיית החודש, עדיין יש להם המון משחקים שכל החמישייה קולה עד 15 נקודות. אגב, אני כן אוסיף, הספסל שלהם אמנם לא מאוד עמוק, ג'יילן ג'ונסון עשה קפיצה יפה השנה, בשנה שעברה אנחנו זוכרים זה, בן אדם שעזב באמצע העונה את דיוק, כדי ללכת להתכונן ל-NBA, וזה עשה לו שם מאוד רע, השנה באמת מתחיל להראות ניצוצות, מתחיל להראות אתלטיות, אוקונגו ממשיך להיות שחקן ספסל מצוין. הוא מחזב קצת אוקונגו. כן, אני, שוב, לא, בסדר, שזה... זה מתחבר באמת נכון. להגנה על מילווקי, שגם אוקונגו נכון. מצטרף, הוא היה טוב בסדרת פלייאוף נכון. שהייתה ביניהם. אז, אז שוב, אני מסכים איתך, הספסל שלהם עדיין לא מספיק טוב, אבל החמישייה כבר טובה. החמישייה מצוינת, קודם כל, אם היו לי שלושה ילדים, נשבע שהייתי קורא להם מונטה, דז'ונטה ודלונטה, על שם שחקני NBA. תשמעו, הסיפור עם אטלנטה הוא פשוט. קודם כל, אנחנו זוכרים את הקבוצה שעשתה גמר מזרח, והפסידה למילווקי ב-2021, והגענו עם המון ציפיות, והיא גם הגיעה עם ציפיות מעצמה לעונה שאחרי זה, היא גם החתימה את ג'ון קולינס על, על מקס קונטרקט לעוד 5 שנים, אז סידרו גם את העניין הזה שריחף מעל הקבוצה, ובשנה שעברה הדברים לא כל כך הסתדרו, בטח הפתיחה של העונה. העניין הוא שאטלנטה, כל הקבוצות בעצם בליגה, עשו את המעבר הזה מסוף עונת 2021 לתחילת עונת 2022, בלי הרבה הפסקה. באמצע היו גם לא מעט פציעות וקורונות ודברים כאלה, אז אני חושב שזה קצת הוציא אותה מבלנס. דז'ונטה, זה הסיפור. דז'ונטה מארי, שהוא הופך להיות פאקינג סטאד, שחקן רע כזה, שראינו את זה גם בקיץ עם הסיפורים בנקרו, ש... הם לא שיחקו עדיין, אחד עדיין לא מחכים על זה. לא, שיחקו בסוף שבוע הראשון של העונה, לדעתי, לא שמישהו מהם היה פצוע. זה היה ביום שישי הראשון של העונה, לדעתי. כן, ביום שישי הראשון של העונה? אני כמעט בטוח שכן. היה עונה באטלנטה? איך הדבר הזה ככה? לא, זה כי אף אחד לא שם לב שבלי טכנית. אבל אנחנו נבדוק את זה. תראו, הוא שחקן הגנה, פשוט פנטסטי. מסתבר שהוא גם שחקן התקפה מצוין, וזה משהו שלא היה לו בשנים שלו בסן אנטוניו. כן, בעונה האחרונה ראינו את זה טיפה, ככה, מתחיל לפרוץ החוצה את הכישרון ההתקפי, אבל זה סטפ-אפ משוגע, כאילו בגדול אנחנו יכולים להתווכח פה ולשאול מי הבקורט הכי טוב בליגה, ויש סיכוי שמדובר בשני שחקנים האלה, כן, של אטלנטה. אם אתה לוקח ככה מנטרל את כל הדברים, אתה יודע, של להתלהב נגיד מסטף ומה השלושות ומה כאלה. לא, אבל מי זה הבקורט ליד סטף? קליי זה כבר לא, אתה לא יכול, הספלש פרדל זה כבר לא. אגב, בין מורנט אולי. בין מורנט. סבבה, בין מורנט אני מסכים איתך שיש שם פייט, אבל עדיין, טרי ודז'ונטה. לא, מקסי וארדן, אני לא שם אותם שם. מקסי, אני אוהב אותו מאוד, ואני חושב שהוא גם יכול להיות אולסטאר, אבל זה עוד לא ברמה של דז'ונטה ושוט. דז'ונטה קלה 20 נקודות במשחק נגד פאולו בנקרו, שקלה 6-18 מהשדה נגדו, וסיים גם הוא עם 20 נקודות. יפה, טוב. אז נמשיך הלאה? נמשיך. רבע שני. כן, לא התבלבלתם, אנחנו רק ברבע השני, ועכשיו אנחנו, כמו אידו מ-NBA טריפס, טסים למערב, ובמערב אנחנו נדבר קודם על פיניקס אולי? שכאילו הקבוצה ש... הקבוצה שכן ציפינו לראות בצמרת ערב, בניגוד למה שקורה שם. בוא נדבר על זה ש... בלי קריס פול גם כבר... שעזוב בלי קריס פול. קריס פול, גם משחקים שהוא שיחק, אגב, אנחנו לא מודדים פציעות בליגה, אבל אם זה שחקנים של עמיתי מליק, הקומישנר שלנו, אנחנו בעד. אני רוצה את כל הסיבור כיוון. בוא נעד את הרגל. וגם דסמון ביין. בוא נדבר רגע על זה שהבננה בוט המפורסמת וכבר הולכת לעגון. כן, לברון, אנחנו שואלים, בולבון עדיין נותן מספרים טובים, אם העונה נעצרת היום, אני לא יודע אם הוא נבחר לאולסטאר. קריס פול בטח לא נבחר לאולסטאר, 9.5 נקודות למשחק, עם 9.4 ריבאונד, אסיסטים. קרמלו אנטוני לא מצא קבוצה בדוויין וייד כבר בהנהלה של יוטה, אז הבננה בוט הולכת ואורגנת. אבל אני חושב שקצת פיניקס מתחילה להכין את עצמה לעידן שאחרי קריס פול, כי הקבוצה שהייתה עם קריס פול הייתה קבוצה שאתה דיברת בדיוק על מאצ'אפים ועל מה שעובד בעונה הרגילה ומה שלא עובד לפלייאוף. פיניקס, בעיניי, עם קריס פול הייתה קבוצה פנטסטית לעונה הרגילה. ראינו גם הייתה עונה אחת שהם הצליחו להגיע לגמר.
זה היה הרבה בגלל קפיצה קדימה של דווין בוקר, ואני חושב שהשנה בוקר ככה מתחיל לקחת לו יותר ויותר שליטה לידיים, אפילו כשקריס פול על המגרש. כן, אני מסכים. עדיין אני חושב שבשנה שעברה פיניקס לא הייתה רק קבוצת עונה סדירה טובה. הייתה גם אמורה להיות קבוצת פלייאוף טובה. אמורה. רגע, החוזה של קריס פול לכמה שנים יש לו עוד שנה? שנתיים? לדעתי עוד שנתיים. שנתיים. של 40, של כמעט 40 מיליון דולר. זאת אומרת, עוד עונה אחרי העונה הזאת, לדעתי. שמע, אני אסתכל. הסאנס במשחק מספר 7, סורוקה, זה לא משהו שקשור לכדורסל. ההפסד הזה לדאלס, זה לא קשור לכדורסל. אנחנו ראינו כולנו את המשחק הזה, וכולנו היינו כאילו, what the fuck. לא הבנו מה אנחנו רואים, מה קורה פה, איך, וראינו מול העיניים שלנו את הקריסה המנטלית הזאת. זה מזכיר לי את החצי גמר מונדיאל ב-2014, את ברזיל נגד גרמניה, את ה-7-1, אתה רואה, שחקנים פשוט מפורקים. אתה רואה שעובר עליהם משהו, וזה קרה בהיסטוריה של הספורט, בהרבה מאוד ענפים ובהרבה מאוד תחומים. העניין הוא שהקיץ הזה היה קיץ על הפנים. אתה גם שואל את עצמך איך עובר קיץ שלם, בעצם מאז משחק מספר 7, עד למדיה דיי, שהשחקן, הסנטר הפותח שלך, לא מדבר עם המאמן, או יותר נכון שהמאמן לא מדבר איתו, ובסדר, לא נתנו לו את המקס קונטרקט. לקח זמן עד שישבו את ההצעה שלו, לקח זמן, אבל חיכו שהוא קבל הצעה מאינדיאנה, עד שישבו את ההצעה. קראודר, כל העניין עם קראודר, זאת אומרת, יש אווירה שלילית. סרבר. ורוברט סרבר, כן, אבל רוברט סרבר ניקו אותו משם, וזה לא משהו שאמור להשפיע. הוא עדיין הבעלים. הוא עדיין הבעלים, אבל הוא היה הבעלים גם בשנה שעברה, ופיניקס הייתה הקבוצה הכי טובה בליגה, עם המאזן הכי טוב בהיסטוריה שלה. אני חושב שיש שם עייפות החומר מסוימת, ועדיין, זאת קבוצה שעומדת על מאזן 8-5, בחמש הראשונות של המערב, כשהכל צפוף שם. זאת קבוצה שתנצח יותר משחקים ממה שהיא תפסידית, תנצח מעל 50 משחקים. אני חסר לי משהו אחד כרגע בפיניקס. מעבר לזה שגם קראודר בחוץ, וקם ג'ונסון פצוע עכשיו, מיקל ברידג'ס צריך להתחיל להיות שחקן בווליום הרבה יותר גבוה מבחינת הכמות זריקות שלו. היה לו משחק אחד העונה, אני כבר לא זוכר למי זה. 31 נקודות, הוא לקח שם 20 זריקות או משהו כזה. זה מה שהוא צריך לעשות, ולא כל הזמן לייצר על מספרים של 10 זריקות, 9 זריקות. עכשיו, הוא כן עושה את זה ביעילות מאוד גבוהה, ואני מסתכל כל הזמן על המשחק שלו, ואנחנו נדבר עוד מעט על דני, אבל אתם תתפלו אם תראו את פיניקס ותתמקדו במיקל ברידג'ס עד כמה. אם אנחנו היינו עכשיו אוהדי פיניקס, ודני היה משחק שם, ובהתקפות מעורב כמו, היינו מתחרפנים גם. הוא לא מעורב בהתקפות, הוא עומד בפינה, פשוט עומד בפינה, ולפעמים הכדור מגיע אליו, ולפעמים הוא עושה איזשהו חיתוך. אז אני צריך לראות אותו יותר דומיננטי, גם עם מינים אישיים, כמובן. אבל אני לא חושב שיש לנו יותר מדי מה לצפות מפיניקס השנה. קבוצה במצב לא טוב, מנטלית. וקריס פול, בין אם הוא בריא או לא בריא, יש פשוט כוחות עולים במערב שהם יותר טובים, יותר רעבים, יותר צעירים. היינו ערך ממפיס, ניו אורלינס, וגם בעונה שעברה, אתם ראיתם שהפליקנס כמעט ניצחו את, זאת אומרת, נגמר 4-2, כן? ובוקר פספס שם את הסדרה, או כמה משחקים בסדרה הזאת, או שזה היה קריס פול, מישהו שם לא שחק איזה כמה משחקים. לא, פול עשה את המשחק המושלם שם. כן, ליכולת שלו. כן, בימה 100%. בכל מקרה, זה היה להם קשה, וזה היה בלי זיון, וזה היה בלי קבוצה שרצה ביחד שנה בריאה, עם סי-ג'י מקולום, ברור, בעמדת הפוינט גארד. בקיצור, אפרופו פילדלפיה, מה שאמרתי, פיניקס לדעתי יהיה לה קשה מאוד בפלייאוף, היא תגיע לשם עם יתרון ביתיות להערכתי עדיין. זהו, מה פיניקס תעשה שונה בפלייאוף השנה? מה יכולה, מה היא למדה משנה שעברה שהיא כבר לא יודעת? קריס פול מספיק ניסיון פלייאוף, מספיק כישלונות פלייאוף, כאילו, וזה עדיין לא משתפר מעונה לעונה. אני חושב שזה הולך להיות אל בוקר ברמה שזה הולך להיות אל אמביד בפילי. כלומר, קריס פול בסדר, עדיין במאני טיים אתה נותן לקריס פול את הכדור, כי אתה יודע שהוא יקבל החלטות טובות, אבל בוקר יצטרך לסחוב אותם הרבה, כי אייטון, כמו שאמר עידו, לא מדבר עם מונטי וויליאמס, אני עדיין לא בטוח שהסיפור שם פתור לגמרי. קם ג'ונסון עשה פתיחת עונה יפה, עדיין האם זה משהו שבפלייאוף אתה יכול לספק את הקשיחות ולספק את הסטופ ולספק את הרוע שיוצר את זה. טורי קרייג אני מאוד אוהב את מה שהוא עושה שם, אבל אני עדיין לא יודע אם זה מספיק, ובעיניי זה גם הרבה עניין של ספסל, כי גם הספסל שם חלש, מה שמשאיר אותנו עם בוקר ועם ברידג'ס. עם ברידג'ס, כמו שעידו אמר, עושה את הקפיצה קדימה, יותר לקיחת אחריות, יותר יצירת מצבים גם לעצמו, יותר אגואיסט. קצת להיות יותר אגואיסט מיקל ברידג'ס. אבל אם את אומרת באמת שפיניקס גם כבר מתכנת את היום שאחרי קריס פול, ושוב, אמרת עד 2025 החוזה שלו, אז כלומר לחכות עד אז, וכמו שאמרתי עכשיו, זאת אומרת עוד שנתיים, אז נכון שנראה טרייד על קריס פול אולי באיזשהו בזמן הקרוב, כי בסוף זה איך אתה יכול לתכנן כשכאילו יש לך כזו סתימה בתוך תקרת שכר. אנחנו יכולים להיות בטוחים רק בדבר אחד, אם קריס פול יעבור לקבוצה, הקבוצה הזאת תחליף בעלים. כן. תראו, משהו הולך לקרות. אני לא יודע אם בפיניקס, אבל אני חושב שבניגוד לשנים קודמות,
מה שהולך לקרות בחודש הקרוב עד הקריסמס, לפני הקריסמס, ברמת הטריידים, ברמת כמה קבוצות שצריכות להבין מה הן עושות, כולל נגיד יוטה שחייבת למכור את השחקנים שלה, התחילה עכשיו להפסיד וכאלה, אבל עוד כל מיני קבוצות שהלייקרס בסימן שאלה גדול מאוד. יוטה זה כמו הקרוא למלך של כל מי שנגע הופך לזהב, מידאה? מידאס, כן, זה כאילו לא, כולם מצליחים פה. כן, לא מדויק, אבל אתה יודע, התחילו בהצלחה, ואנחנו רואים את השלושה הפסדים הרצופים, ויוטה מתחילה לחזור לממדים שלה, והעומסים מתחילים להשפיע, גם על קונלי, ששיחק בבק טו בק, זה משחק עכשיו שהיה לאחרונה ביום ראשון. עכשיו, אני לא מבין את הדברים האלה. שמה? בן אדם כבר שנתיים, לא משחק בק טו בק. בא בן אדם אחר, יושב בבית, סוף מאצ'אפ של פנטזי, יום ראשון בצהריים, הוא אומר, עדיין לא עדכנו, אבל קולני לא ישחק, אני ארים את סקסטון, הוא ישחק 30 דקות, אני משחק על הנקודות, אני צריך את ה... בסוף הבן אדם שחק, סקסטון עולה מהספסל כרגיל. הכל נגדך. בן אדם שכן מורשם השבוע בפנטזי זה אני, כי ניקולה יוקיץ' שמשחק נגדי נכנס ל... אין דברים כאלה, בן אדם פעם ראשונה מפספס באמת משחקים, אתה מבין? סייפטי פרוטוקול, כן, תכלס זה. שזה סכנה קודם כל מבחינת דנבר, כי יוקיץ' שבוע בבית זה אומר שהוא יחזור עם איזה 10-20 קילו כנראה עודפים של קולות ופיצות וברבקיו וכדומה. ודנבר דווקא הייתה כאילו קבוצה במומנטום טוב, מרי חזר ויוקיץ' היה יוקיץ'. ועכשיו השאלה אם זה, שוב, זה יעצור אותם, אני אקח אותם אחורה. שוב, מה זה יעצור אותם, אני אקח אותם אחורה? אני שואל אותך על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על עונה סדירה. יכול להיות שהם לא יסיימו במקום הראשון במערב בעונה הסדירה. לגבי מה שיקרה בהמשך. זה כבר לא אבל מקום ראשון, כלומר, יש כל כך הרבה קבוצות. זה נראה לי יתרון ביתיות גם שחשוב לפחות במערב. אנחנו נראה את זה בעוד מעט בנתון ורבע בקשר של גולדן סטייט. אני אגיד לך כזה דבר על דנבר. אני חושב שאפרופו מה שאמרתי על בוסטון, דנבר פיבוריטית ברורה בעיניי להגיע לגמר. גמר NBA או גמר מערב? בהנחה שוב שכולם בריאים, שמייקל פורטר באמת עושה את העונה הזאת, הפלי אוף, את הכל כמו שצריך, ולא נפצע בגב, וג'מאל מארי ממשיך לראות כמו שהוא נראה עכשיו, וגם עם זה שאין להם את הספסל הכי מרשים בעולם, השנה אני רואה אותם עושים גמר NBA. שחליפו נגר. בעיניי זה דנבר ודאלס אגב. זה יהיה יוקיץ' לוקה בגמר מערב. חלום. הלוואי. תראה. קודם כל, ג'מאל מארי עדיין לא באמת חזר להיות ג'מאל מארי, וג'מאל מארי גם כשהוא טוב, אז הגנתית הוא עדיין קצת חור. ונראה איך הדבר הזה ישתפר. אבל, שים לב הנתון הבא. דנבר, כקבוצה, אנחנו יודעים שכשקבוצה קולעת כאילו ב-50% מהשדה במשחק, זה יפה. דנבר, השנה, קולעת ב-50% מהשדה, יותר מ-50% מהשדה, כל העונה. כלומר, זה הנתון העונתי שלה, 50.4%, מקום ראשון בליגה, כמובן, בכלל. איך סימי שואל? זה טוב? זה טוב. אז הם קולים... הוא כבר לא משתמש בזה. הוא כבר לא אומר שזה טוב. לא, עכשיו יש לו את השעט, שעט, שעט, כדור בידיים של הצ'ימורה, שעט, שעט. ממציא את עצמו כל פעם מחדש. הוא לא מנסה אפילו, זה מדהים. 50.4% מהשדה, 42.3% קבוצתיים לשלוש. דנבר השנה, קבוצה שדווקא יוקיץ' קולה עכשיו פחות, קולה 21 נקודות למשחק עדיין, כמעט ממוצע טריפל דאבל, אבל כשאנחנו מדברים עכשיו על שיחות MVP, יוקיץ' לא שם. לא. כי ההתקפה של דנבר הרבה יותר מבוזרת, ואמרנו גם בתחילת העונה, אם ההתקפה של דנבר לא תהיה תלויה ביוקיץ', המצב של דנבר הרבה יותר טוב, וקנטביס קול דואל פופ הוא פשוט החלק המושלם לחמישייה שם. פרפקט פיט, זה מדהים, KCP. כל מה שהוא צריך לעשות, זה לרוץ מסביב. זה להיות KCP. יש לידו, מעבר למייקל פורטר, יש את יוקיץ', שהוא כנראה המוסר הכי גדול בליגה כרגע, אולי יחד עם לוקה, לא יודע, אפשר להתווכח, למרות שטריס אלי ברטון מוביל את האסיסטים, וג'יימס ארדן שם בטופ והכל. יש לו את ג'מאל מארי, שהוא מוסר מכונן. יש לו את אהרון גורדון, שהוא גם מוסר טוב מאוד יחסית. וקאטר מצוין. וקאטר, ויש לך את מייקל פורטר ג'וניור, שגם עושה את התנועה וכאלה. הוא פשוט צריך לרוץ מסביב לקשת השלוש, מתישהו מישהו ימסור לו כדור, והוא יהיה חופשי לגמרי ויזרוק שלושה. ועוד פרפקטית שהם הביאו זה ברוס בראון, שבעיניי משדרג להם את ההתקפה בצורה, שיש לך עכשיו דנבר זאת קבוצה שאין לה חמישייה, יש לה שישייה, שאתה יכול מתוך השישייה הזאת להרכיב כל חמישייה אפשרית, וזהו בלי להזכיר את בונס היילנד, בלי להזכיר את קריסטיאן בראון הרוקי שנותן שם משחקים טובים, ואולי הוא לא ברמה שלהם. אבל ברוס בראון זה פשוט שחקן שבעיניי עכשיו אם הם יפתחו עם ברוס בראון סנטר במקום ניקולה יוקיץ', שזה כן הבדל של 20 סנטימטר ביניהם פחות או יותר, ההתקפה שלהם לא נורא תיפגע. כלומר, זה לא יהיה כמו הדרופ-אוף אם יעשו עכשיו, ישימו שם את זיק נאג'יו, דיאנדרי ג'ורדן, מבחינת היופי. אגב, דיאנדרי ג'ורדן, אתם ראיתם את הסיקוונס שלו השבוע? וואו, עם הכדור שברח לו מהיד איזה 17 פעם, למרות שהוא...
פשוט תחזיק את הכדור. זה הסיבות שהוא עדיין בליגה. חסר לי דבר אחד בסיקוונס הזה, המוזיקה של בני היל. לגמרי, לגמרי, ככה זה נראה. זה היה ממש ממש מביך. אבל הוא מככב העונה, הוא מככב בצורה אחרת, כמו שהיה עם ה... זה לא באשמתו כמובן, אבל הקרוס של דנבר זה היה רגע ענק. אתם ראיתם את זה במשחק פרי סיזן? לא. הקרוס של דנבר... הוא אמר קווין פורטר ג'וניור, לא? או אוטו פורטר ג'וניור, לא? משהו כזה. לא, לא התבלבל בין הפורטרים? הוא התבלבל, לא בין הפורטרים. בין דיאנדרה לדיאנדרה. בין דיאנדרה ג'ורדן. לדיאנדרה אייטון. נכון, וואי, אני זוכר את זה, כן. למה זה? דיאנדרה אייטון! ואז אתם רואים את דיאנדרה ג'ורדן, מסתכל ככה, יואו, לא מאמין איזה פדיחו עושה, לעצמו, כן. זה בסדר, במשחק שמכבי חיפה בליגת האלופות האחרון, תמיד מביאים גם קרוז שדבר לקבוצה היריבה, אז הביאו מישהי כנראה שיודעת פורטוגזית, אז היא אמרה, בנפיקה ליסבון, וואן, מכבי תל אביב, וכל הקהל מגיב בעצבים. טוב, דיברתם על פרפקט פיט, ויצאו גופיות חדשות עכשיו בליגה, אתם רוצים לדלג אותם, תגיד לי את הטופ 3. אם אתם באמת רוצים לדעת הסבר לכל גופייה, תקבו אחרי הסטורי של סורוקה, וגם תוכלו להצביע ולהשפיע למי שמתגעגע לבחור בדברים. כן, תכף אולי... אז בוא תתן דירוג הדרקונים שלך לגופיות. תראה, באמת שהבאנו את אינו ואינו מומחה אופנה הגדול פה. אני אהבתי, קודם כל יש שם קונספטים ממש מגניבים של קבוצה שעושה לכבוד המגרש ההוא, וקבוצה שעושה לכבוד ה... באמת, כל הסיפור הזה שעשיתי אדישן זה מקסים בעיניי. With that being said, אני באמת, יש כמה גופיות שאני אוהב, כמה גופיות שאני מאוד לא אוהב, אני חולה על מה שממפיס עשו, את הביג ממפיס שהם עשו לסצנת הרפ המקומית, זה גופיית בלינק הזאת שחורה, כאילו אין יותר ג'אמורנט באופי שלו. כאילו כבר בפנאטיקס.קום עכשיו בעצם, מזמין אותה. כן, כן, הוא כבר קטרת. אפשר למצוא את הדברים האלה. בלתי אפשרים, על הפנים. אז זה של פורטלנד עם השטיח של השדה תעופה זה מגניב. השטיח של השדה תעופה זה לא, פחות התאהבתי. לא, היו שם באמת כמה דברים שהם ממש מקסימים בעיניי. אני חושב שהגופיות של איך קוראים להם? גם... הסלטיקס היה משהו עם הפונט? הסלטיקס עשו, כן. הסלטיקס עשו גופייה לביל ראסל, הגופייה שהם לבשו בלילה הראשון של העונה, היא מהממת. אני מאוד אוהב את הפורמט של מיאמי, עם הדברים הגזורים שהם עשו שם. ובעיניי באמת אלה מהיותר יפות. סן אנטוניו, עשו גופייה שנראית כאילו זה משהו שקשור שיוציאו את זה עכשיו מערוץ הילדים. והם עשו הומאז' למדים של האולסטאר ב-96. הייתי בטוח שזה הומאז' לכל הצבעי שיער של דניס רודמן שהיו לו בקריירה. או של ג'רמי סוצ'ן שהיו עכשיו. הם עשו מדים שהם הומאז' כי הם עדיין לא שיחקו איתם. מדים תחלת כאלה מאוד מצוירים שהם הומאז' ל-96. בעיניי גם ממש ממש מקסים. עידו, הפברואטיות שלך. תראה, לא הזכרת את וושינגטון, אני אוהב עדיין. כן, רציתי לדבר על תכף על הוורוד של וושינגטון. שזה בינתיים מדהים שמביאים מזל לדני, זה בנים ש... לקבוצה גם, בסדר. אנחנו פרובינציאליים. לא, זה דווקא לא היה משחק מבריק שלו, זה כן היה משחק שהתחיל את הרצף הדו-ספרתי, נכון? אגב, מה שמציק שאני מסתכל רגע על, סליחה, על המדהים של... של ניו אורלינס, אז כשמסתכלים עכשיו אחורה על הטרייד שהביא את דייביס וכאילו ואת כל השחקנים לניו אורלינס, ועכשיו עוד גם אולי, אם תכניס החישוב של הטרייד זה גם הביא את אולי את ויקטור בהמשך, אז פשוט רשום פה נו אלי, כאילו מבטלים את העיר, כן. הם שנה שעברה העיפו מהפלייאוף גם את הלייקרס וגם את הפלייאוף, נכון, אז גם היה נו אלי, כן. כמה דברים, הגופייה של יוסטון עושה לי טראומות, מזכירה לי את הגמר של 95, אבל זה אחלה גופייה. עם הרטרו הזה, מיאמי אני גם מסכים איתך החיתוכים האלה. אגב, יש לי זה גם כאן, לא? נכון? זה כאילו, הם הוציאו ליין כזה, זה לא רק מיאמי. הוציאו ליין כזה של כל הקבוצות, אז הנה קניתי חולצה כזאת של טורונטו, ושל, קניתי של פילדלפיה, יש גם של טורונטו, יש של מיאמי אחת כזאת שקניתי. גולדן סטייט, מצד אחד זה כאילו הצגה מרשים כזה, עם הזהב השחור, שאלה גם צבעים שאני אוהב ב-NBA טריפס, יפה, זה אובי, אני רציתי להגיד, זה מרגיש לי טיפה יותר מדי לכיוון הקלד, אוקיי? אם היה טיפה פחות זהב, זה היה נשאר על ה-OVO ועל דרייק, אבל עכשיו זה כבר קלד על מלא פחות או יותר. את ברוקלין נטס אני גם מת על הסטייל הזה של פרנדס. וסלטיקס, כן, הסלטיקס. אגב, גם הסלטיקס עם ביל ראסל, וזה זה מקסים, הכיתוב, הפונט של הסלטיקס. של הבר שהיה לביל ראסל פעם. על אותו משקל, איזה עוד פונט אהבתי ממש. של אטלנטה היה יפה. של דאלאס. דאלאס זה כמו הסדרה. אוי, המטרופלקס. זה הסדרה, לא? לא, ככה היה כתוב דאלאס הסדרה. היה מרכז מסחרי בדאלאס, שהיה המרכז המסחרי הראשון של המטרו שם, שקראו לזה המטרופלקס, סוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, אז הם קראו לגופייה הרטרופלקס, והם עשו את הפונט שהיה הפונט של המרכז המסחרי אז. מהמם בעיניי כל הרפרנסים התרבותיים האלה. בקיצור, shut up and take my money. אוקיי, טוב, אז עידו, תשאר עם הטלפון פתוח, כי עכשיו אנחנו מתחילים עם נתון ורבע. נתון ורבע. הנתונים שיעשו לכם שכל. אולי. תזכור, 3, 6, 9, 12. זכב, זכב. סבבה. רוצה לעשות טרייד?
כן. אז נתחיל, טוב, הנתונים של השבוע האחרון, זה נתון ורבע פרק 117, אז קבלו נתון, הקבוצה היחידה במערב, עם שלושה שחקנים שקולים בממוצע לפחות 20 נקודות למשחק, היא מובילה את המערב, הפורטלנד טרייל בלייזרס, עם דמיאן לילארד, אנפרני סיימונס וג'רמי גרנט, אז זה כבר לא מפליא שהם שם בצמרת. קבלו נתון, שחקנים שקולים בשנה מעל 15 נקודות למשחק עם לפחות 50% מהשדה, ברנדון אינגרם מניו אורלינס, וסטרייט אאוט אוף סקרמנטו, דה רד ולווט, קווין הרדר. קבלו נתון, העונה ההתקפית המדהימה של הקינגס, אפרופו קווין הרטר, באה לידי ביטוי בזה שהם מדורגים במקום השני בליגה, באופנסיב רייטינג, נקודות למשחק ואחוזי שדה, מקום רביעי בשלשות למשחק וחמישי באסיסטים ואחוזי שלשות, וכל זה מספיק להם בינתיים רק למקום השמיני במערב. אין, המזל לא משחק להם שם. קבלו נתון, שלושה שחקנים העונה בליגה קולים לפחות 30 נקודות, קולטים לפחות 5 ריבאונדים ומוסרים לפחות 5 אסיסטים, והם יאניס, סטף וקווין דורנט. הדור הוותיק והטוב עדיין חי ובועט או קולע, יותר נכון להגיד. קצר וקולע. אז הנה משהו שהוא קצת יותר ארוך ועדיין קולע. אחוזי השדה הגבוהים ביותר בכל הזמנים לגארד שקולע מעל 30 נקודות למשחק, מייקל ג'ורדן ב-88, 53.5, מייקל ג'ורדן ב-89, 53.8, מייקל ג'ורדן ב-91, ושי גילג'ס אלכסנדר, 53.9, וכן עד עכשיו הוא עושה את זה גם בלילה קר בסטוק. קבלו נתון, לוקה דונצ'יץ' העונה, מדורג ראשון בנקודות למשחק, שישי באסיסטים, שלישי בחטיפות, מי שם עליו את הכסף ל-MVP? אני שמתי, כי בחרתי אותו בפנטזי. תפצלו את הבחירה, שימו עליו ועל טייטום. זה שהוא חוטף שני כדורים למשחק, זה השדרוג המשמעותי. אז קבלו נתון, בולבול הגדול דול בחמשת המשחקים האחרונים שלו עם 14 נקודות למשחק, מעל 8 ריבאונדים, וכמעט שתי שלשות ב-61% מהשדה, 60% מהשלוש ו-90% מהקו. אני כבר בחרתי בו למוסט אימפרובד פלייר שלי וגם בפיקאפ most improved pickup שלי. אתה, יש פה תוספות על הנתונים, אוקיי, הבנתי. אתה, כן. אז קבלו נתון, המאזן של גולדן סטייט ווריורס זה עונה 6-1 במשחקי בית, 7-0 במשחקי חוץ. נראה ששווה להם להילחם על יתרון הביתיות בפלייאוף, מה שכן, אם יישארו בלי ניצחון במשחקי חוץ, יכול להיות שהם לא יהיו בפלייאוף, כן, אבל זה בעיה. 0-7 בחוץ. 0-7, נכון. קבלו נתון, עד הלילה, הגריזליז עמדו על ממוצע של 5 חסימות למשחק. ג'רן ג'קסון ג'וניור חזר הלילה מהפציעה שלו וחסם כמה פעמים? 5 פעמים. ואיפה הוא משחק? בממפיס. לא, באיזה... תנסי. אלוויס פרסלי. תנסי יותר. כן, תנסי, תנסי יותר. קבלו נתון מאז 1994 הרחוקה, רק שני שחקנים סיימו משחק עם לפחות 50 נקודות ו5 חסימות. אלו אנטוני דייביס, הצעיר והבריא, והחל מהשבוע, גם ג'ואל אמבידו. יו, איך אני מתבאס שבפרק שלנו עם ג'ואל אמביד, לא דיברתי בכלל כל הקטע של הקודרופל דאבל. שהוא כמעט עשה אותו, ולא הזכרנו כמה זה נדיר. לא, בסדר, כי הוא לא עשה אותו. שיעשה אותו, אז... עזוב, הרשימה של השחקנים שכמעט עשו את זה היא נדירה בעצמה. נכון, נכון. למרות שהוא עדיין, זה לא עושה. קבלו נתון, ניקולה יוקיץ', דומנטה סבוניס ובובי פורטיס, עם דיבן אלבוים, מחזיקים באחר במשחקי דאבל דאבל העונה. לכל היום, אחד מהם יש כבר 8 כאלה. 6 מתוך השמונה של פורטיס הגיעו כשהוא עלה מהספסל. הבובי כוכב עליון. כן, ו... לא, יש לו ניקנם אחר, זה... בובי, בובי, כוכב עליון. זה פורטיס. לא. בובי, כוכב עליון. משתלבים הג'אז פה ברקע. אחרי שמילווקי לקחה אליפות. לקבוצה שיש לי בפאנטזי הזאת קוראים פורטיס משוגע. אה, כן. יש לי פורטיס שם. הוא כינה את עצמו בשם בובי פוטוס. חזק. קבלו נתון. אם תאריס אלי ברטון העונה, עם 20.5 נקודות למשחק, 10.3 אסיסטים ו43% מהשדה. לשלוש, לא? כן, האם בהתחלה? שנייה, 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 משהו פה לא כתוב. לא, תוריד את האם בהתחלה, תתחיל מחדש. קבלו נתון. תאריס אלי ברטון העונה עם 20.5 למשחק, 10.3 אסיסטים ו43% מהשדה. ואם ימשיך בקצב הזה, הוא יהיה השחקן הראשון בהיסטוריה שיעשה עונת 20-10 עם לפחות 40% לשלוש, וזאת רק העונה השלישית שלו בליגה, כן? השחקן הראשון. היו שחקנים שעשו ממוצעים של 20-10, קריס פול אחד מהם. אבל לא עם 40% כאלה בחוץ לשלוש. שישמור על המספרים האלה. ולא בחרו אותם סיבוב שני בפנטזי. מה? או ראשון. כן, יפה מאוד, צורי הכל הגרות. שני, נשאר לך בבחירה 17, מה זה היה? בסדר, זה... מקום שמיני. כן, נפל לך 5 מקומות. היה לך אותו. כי אני פחדן 0. אוקיי, וזה הזמן לבאזר. רבע שלישי. תן לי להתחיל. לפני שבוע היה כנס ספורטס טק ניישן, עידו אינך, אתה היית שם מ-365, אני הייתי שם, זכינו שם בתור בשנה שעברה, ופגשתי את עידו והוא מאוד מאוד סבל מדני אבדיה, ובאמת לילה אחר כך ברדלי ביל נכנס לבידוד. לא, מה זה סבל? זה סיפר לי שהוא לא הכי נהנה. ומאז, האם עידו גור בשבוע האחרון זה השבוע הכי טוב של דני אבדיה בקריירה?
לא, אני לא יודע, אני לא חושב שאפשר להגדיר את זה כשבוע הכי טוב בקריירה. אני גם, זה ללכת רחוק, להדביק תקופות מסוימות לכיוונים כאלה או אחרים, בין אם הכי טובים או הכי גרועים, כי לפני זה אפשר היה להגיד באותה קלות, האם זה אחד מהשבועות הגרועים שלו בקריירה, בסטרץ' שהוא לא קלה בו, של שלושה משחקים שנה שעברה, בחודש מרץ, אחרי זה גם, כולם דיברו עליו, מתאים, כן מתאים, כל מיני דברים שנאמרו עליו, ו... כמה ימים אחרי זה הוא פתאום קולה בידוד ספרתי וסיים את העונה מצוין עם תחושת אופטימיות גדולה. דני תלוי בדברים שלא קשורים אליו כרגע בקבוצה הזאת, ומעבר לזה יש גם את הדברים שהוא אחראי עליהם, כן? אי אפשר לנקות אותו לגמרי מאחריות, אבל לגבי הכדורסל הטוב, אם הוא בתקופה הטובה, פשוט ברדלי ביל לא שיחק בחמשת המשחקים האחרונים, ארבעה מהם וושינגטון מנצחת ברציפות, הלילה אגב הוא חוזר למשחק נגד אוקלאומה סיטי, דווקא בערב מורשת יהודית עשו לנו את זה, אתם מבינים? הם איזה ג'ויש פיפר סאפר זה נאו? בערב מורשת יהודית, על הפרצוף של כולם. מה יותר יהודי מזה? הבן, the Jewish people suffered enough. יש משהו מאוד בעייתי בנוכחות של ברדלי ביל בקבוצה הזאת, כי מצד אחד הוא לא מתנהג ואין לו את האישיות להיות שחקן מנהיג, להיות אלפא כזה שלוקח על עצמו הכל וגם ברעיונות וגם בחדר הלבשה אוסף את כולם ומרים אותם וגוער בהם כשצריך. מצד שני, הווליום שהוא משחק בו הוא כזה של סופרסטאר, וזה מונע משחקנים אחרים לגעת בכדור. אנחנו רואים שהדברים זורמים הרבה יותר חלק בתקופה הזאת, ויכול להיות אגב שהדברים ימשיכו לזרום טוב גם עכשיו כשברדלי ביל חוזר, כי אני לא חושב שהבעיה היא בו בסופו של דבר. אז כאילו איפה? כי... אז הנה, אני אסכם. כן. אני אומר כביכול שברדלי ביל תתתתתתי, אבל כשברדלי ביל משחק עם מונטה מוריס, ואז עם דני ועם קוז ועם פורזינגיס, יש פה קודם כל את ביל, ואז את פורזינגיס, ואז את קוזמה, ואז את מונטה מוריס, ודני אבדיה מגיע חמישי בהיררכיה של הזריקות. ואתם רואים אותו עכשיו, כשהוא פותח בחמישייה עם קבוצה כזאת, אז פתאום הוא לא הופך להיות חמישי, הוא קופץ אפילו מעל למונטה מוריס בהיררכיה של זה, הוא עובר להיות שלישי. הסיפור, מבחינתי לפחות, זה וס אנסל, אוקיי? אני מבין שזאת הקבוצה שיש לך, ואתה רוצה לנצח איתה. אבל מונטה מוריס הוא שחקן טוב, שחקן יעיל, מוביל את הליגה באסיסט ריישו, באסיסט טרנובר ריישו, יחס אסיסטים עיבודים כבר כמה שנים. אתה רוצה אותו בפנטזי או לא? לא, ממש לא רוצה אותו בפנטזי, תשאיר אותו אצלך. אני לא אוהב שחקנים שלא קולים, בגלל זה אהבתי את ג'וש ארט, כאילו, בגדול שחקן סבבה, אבל הוא הצבנתי השבוע, עשה משחק של איזה 0 נקודות, עם איזה נקודה 2 מהקו, לא משנה, אני לא בעניין ששחקן. אז וס אנסל? אז וס אנסל צריך לקחת את ברדלי ביל, להפוך אותו לרכז בקבוצה הזאת, ולשחק עם שלושה פורדים. ולדעתי, אם וושינגטון הייתה פותחת עם חמישייה כזאת, של ביל, דני, קוז, אצ'ימורה ופורזינגיס, הייתה קבוצה הרבה הרבה יותר טובה, גם הגנתית, גם התקפית, הייתה משיגה הרבה יותר ניצחונות. נכון שרואי אצ'ימורה הוא לא שומר גדול, אבל הסיפור הזה של שלושה פורדים בחמישייה, תסתכלו רגע כמה ב-NBA לפעמים מיושנים ולא עדכניים, וכמה הם הולכים אחרי טרנדים ומגמות, ולא מבינים מה קורה להם מתחת לעיניים. כל הצלחה של קליבלנד בשנה שעברה, מעבר לזה שיש לה שחקנים צעירים מוכשרים ובחירה מצוינת באבן מובלי וג'ארט אלן שעשה סטפ-אפ וכמובן דריוס גרלן, עדיין ההצלחה הזאת מורכבת מסגנון כדורסל אחר, והסגנון הזה הובל על ידי שלושה ביגמנים, שג'ארט אלן, אבן מובלי ולאורי מרקנן מרכיבים את הקו הקדמי שלך, שהשלוש שלך הוא שחקן 2-13-2-14, וכולם קולים מבחוץ, ג'ארט אלן פחות, אוקיי? בכלל לא, הוא לא קולה מבחוץ, אבל הם כולם שחקנים מאוד ורסטיליים בכל מה שקשור להגנה שלהם, לקלילות ברגליים שלהם. דיברת על אמביד, אז גם ג'ארט אלן הוא גדול והוא עדיין יודע לקפוץ, לקפוץ, צריך להגיד. ואף אחד לא מנסה ללכת בקו הזה. שוב, אתה צריך את השחקנים המתאימים, שיהיה לך את הפרסונל בשביל לבצע שינוי כזה וללכת על איזושהי גישה שונה בכדורסל. ולוושינגטון, לטעמי, יש את זה, והיא פשוט לא עושה עם זה כלום, ורק אני אסיים את המונולוג הקטן הזה, שום דבר לא קטן, חופר. הניצחון בפילדלפיה בחוץ, זה היה כשברדלי ביל עוד שיחק, עוד לפני שהוא נכנס לקורונה. לפני שהוא נכנס לקורונה. היה שם ניצחון חוץ, אחרי שהם הפסידו בבית. במשחק הזה הם שיחקו ברבע הרביעי, בדקות המכריעות, עם החמישייה הזאת בדיוק מאז, אותו משחק. החמישייה הזאת סגרה עוד משחק אחד, שלוש דקות אחרונות, אם אני לא טועה נגד שרלוט, אבל זהו. זאת אומרת, אני רוצה לראות יותר את הקומבינציה הזאת, וויל ברטון... וויל ברטון זה שחקן שפשוט לא מתאים לוושינגטון. הוא צריך להיות בקבוצת פלייאוף רצינית, שיש שם מספיק סקוררים, שיש שם מספיק... ואז הוא בעצם בתפקיד הזה של השחקן השישי שאנחנו כל כך מכירים מה-NBA, זה שעולה וכל הנקודות, 15 נקודות, 16 נקודות, לא צריך לעשות שום דבר. אגב, זה מעניין, כי אתה אומר את הסיפור של שלושת הפורדים שאני מסכים איתך, שגם קוזמה אמר בעצמו, אני אוהב לשחק עם דני ורוי. ורוי, אנחנו יודעים שהוא כאילו לא פחות חור שחור מדני. אבל אני כן חושב שהדבר הזה הוא טוב, מכיוון שהצ'ימורו כן פיתח את הקליעה שלו משלוש, ודני, אגב, מאז הטור של זק לו עם 5 מ-7 ו-5 מ-9 מעבר לקשת, וגם את הנתון השבוע, מה זה?
זה על מבחינת השומרים הטובים בליגה והמצ'אפים שהוא... השחקן שנותנים לו את השומרים הכי קשים בליגה. ודני היה במקום ראשון, כן. לא, תשמעו, אתם רואים את זה כל משחק. כן, כן, הוא שומר את הסטאר, הוא שומר את לוקו, הוא שומר את ג'או, הוא שומר את דרוזן, הוא שומר את כל מיני דורנט. ושומר מול האגב, פרובינציאליות וזה, אני קורא כאילו מלא תגובות בציוצים, ובפייסבוק איפה שרוצה להתקל או באינסטגרם, וכאילו אני רואה גם, אתה יודע, אוהדים, נגיד מקומיים של וושינגטון, שגם לא מבינים למה דני, גם מהצד של דני, למה הוא לא לוקח יותר על עצמו, אבל גם הוא לא מקבל יותר את ההזדמנות, להוביל את הכדור, לזרוק יותר, לשחק עליו יותר. וכאילו, ועכשיו בתקופה שברדלי ביל בחוץ, אז גם כן אומרים, הנה, תראו מה יש לנו בידיים. התקפה שלהם פשוט הרבה יותר זורמת. הם יש חילופי מקומות, ויש ריצות לפה ולשם, ופורזינגיס, אגב, בעיניי השימוש של אנסלד, אולי השימוש הכי טוב שעשו פורזינגיס עד עכשיו בקריירה. זה סנטר, בדלס החליטו לתקוע אותו בפינה, וחלק מהמקומות תקעו אותו בסנטר. בוושינגטון הוא סנטר שרץ מסביב, עושה הרבה כניסות לסל עם כדור, עושה הרבה כניסות לסל בלי כדור. כשהכדור לא אצלו, הוא רץ הרבה פעמים לריבאונד התקפה. כלומר, הוא מספיק, הוא משחק בצורה שממקסמת אותו, כי הוא מספיק טוב כדי למשוך את ההגנות החוצה, אבל גם לעשות דברים בפנים. אני חושב שאנסלד הצליח לפצח את פורזינגיס, אני מסכים מידו, כדאי לתת צ'אנס לביל. מוריס הוא פשוט לא שחקן שישי בהוויה שלו. וגם אבל... ביל, ראינו אותו בהבלחות שנה שעברה, כן, שכל הגארדים היו בחוץ, בתור נכון. פליימייקר, עשה משחק עם 17 אסיסטים, הוא טוב מאוד בזה, הוא נכון. ממש טוב בזה. ואני חושב שזה יכול להכניס גם... בוא תיקח את הכישורים האלה שלך ותנצל את זה להצלחה של הקבוצה, כי עד עכשיו זה גם לא רק שאתה יכול לעשות את זה, כי אתה חייב למצוא לברדלי ביל 30 דקות למשחק, הבן אדם חתום על חוזה של 250 מיליון דולר עד קץ הדורות. תראו, תן לו, כולנו לא מסכימים על החוזה הזה, ולא מסכימים על זה שהוא קיבל את הסעיף של וטו הטריידים, אבל עדיין ברדלי ביל הרוויח את הכסף שלו ביושר, והוא סופרסטאר, ואין הרבה שחקנים בהיסטוריה של הליגה הזאת שעושים ממוצע של 30 נקודות ועוד שנתיים ברציפות, כמו שברדלי ביל עשה. נכון שאנחנו בקצב אחר, ואי אפשר באמת להשוות למה שקרה לפני 20, 30, 40 שנה, אבל עדיין, הוא גארד סופר מוכשר, תן לי אותו בקומבינציה הזאת. אגב, צייצתי אתמול שלשום אחרי הניצחון האחרון, שדני זה ההבדל בקבוצה הזאת, אם הוא טוב ממש, אם הוא ממצא את כל הפוטנציאל שלו, זאת באמת קבוצה שיכולה ללכת אולי אפילו עד לפלייאוף, אם לא, זאת קבוצה בינונית שבמקרה הטוב תסיים במקום ה-11 במזרח. עכשיו, כרגיל, זה פשוט מדהים איך אני מצא אצל דני, ויש כל כך הרבה אנשים שמנסים להוכיח לנו שהוא לא כזה שחקן טוב, ולהתעלם מהסיטואציה שהוא נמצא בה, אני באמת ובתמים מאמין ש... דני לא מתקרב בכלל לדגדג את הפוטנציאל שלו. ולמה אני אומר את זה? משחק האחרון שראינו עם 21 נקודות, עם החמישה אסיסטים, זה משחק שאמור להיות פחות או יותר באזור הממוצעים העונתיים שלו, בשלב יותר מתקדם בקריירה, אם הוא היה מגיע לקבוצה אחרת. דני אבדיה זה שחקן שצריך ביטחון יותר מכל דבר אחר. עכשיו בשלב מסוים אתה אומר, אוקיי, אתה לא מקבל את הביטחון, עדיין בוא תראה מה אתה עושה, תראה מה אתה יודע, כי המאמן לא נותן לך את זה, ושאר השחקנים בקבוצה לא נותנים לך את זה, ואם אתה לא מקבל אז אתה תמשיך ככה, ואתה תעוף מקבוצה אחת לקבוצה אחרת וכולי. התכונה הייחודית של דני, ממה שאני ראיתי עכשיו בניסיון של כבר כמה שנים, לראות את התגובה שלו למשחקים, וגם להבין את ההתמודדות הנפשית שלו, יש לו יכולת טובה להרים את עצמו מתחתית. זאת אומרת, יש לו לימיט מסוים לתחתית, כן? יש שחקנים שעל התחילת עונה הזאת, ועל הפוקוס שמקבלים כאן בארץ, ועל הדברים שכותבים עליהם כאן בארץ, ועל הדברים שהם אומרים עליהם כאן בארץ, הם יכולים לאבד את זה. וזה יכול להידרדר ולרדת, וזה בדיוק כמו השלושה משחקים האלה שהוא לא קלה בהם, אוקיי? הוא מגיע לאיזה תחתית של תחתית מבחינתו, והוא עוצר שם, ויודע להתרומם מזה, אז אני חושב שאנחנו נראה את המגמת שיפור הזאת גם עכשיו, בלי קשר לחזרה של ברדלי ביל. ואני באמת, באמת בטוח, אני לא בטוח שנראה את זה, אבל אני בטוח שמבחינת הסקילסט, האינטליגנציית כדורסל, שמו, אף אחד לא יכול לשכנע אותי אחרת שאני משדר כל משחק של הקבוצה הזאת, ואני רואה את הניצוצות, וזה לא רק שאני משדר את כל המשחקים, או את רוב המשחקים של הקבוצה הזאת, אתם שניכם מכירים אותי טוב, וגם אני מניח שרוב האנשים שמאזינים יודעים שאין לי שום דבר בחיים חוץ מ... סתם, יש לי, אבל כאילו הכל מבוסס. יש הרבה בחיים, אבל ה-NBA זה העיקר, ואני חוזר כל לילה אחרי שידורים, או אם אני לא משדר באותו לילה, אני רואה משחקים כל הזמן, אני רואה הרבה קבוצות, אני רואה הרבה שחקנים, ואני לא רואה הרבה מאוד שחקנים, כאילו מעבר לסטארים כמובן של הליגה הזאת, שיש להם יכולות כל כך ורסטיליות כמו דני. תסתכלו על המסירות שלו. תסתכלו, לפעמים יש תוך כדי משחק כזה, מסירה קטנה של איזה פיק אנד רול. סקיפס כזה לצד השני. בדיוק, איזה סקיפס כזה, או אתה יודע, מעל איזה שני דיפנדרים בזה, כאילו בתנועה כזאת שאתה אומר לעצמך, מה, איך הוא עושה את זה בכזה ביטחון? ווושינגטון חייבת לנצל את זה יותר. דני חייב להבין עד כמה הוא טוב. אני חושב שגם זה חלק מהסיפור שלו, הוא עדיין צעיר, הוא עדיין עונה שלישית בליגה. אם אתם מסתכלים על זה,
בצורה מסוימת הוא עדיין השחקן הכי צעיר ברוטציה, כי ג'וני דייביס כבר בג'יליק ולא ממש משחק גם כשהוא נמצא עם הקבוצה, ויש עדיין את הסיפור הזה, כן, של הילד בחבורה, ואני חושב שזה גם גורם לו בצורה מסוימת להרגיש אולי פחות בנוח לבוא ולדרוש את המקום שלו. אבל אם תסתכלו על זה, שוב, מדובר בשחקן בן 21, שיהיה בן 22 עוד חודשיים, ואין הרבה להסתמך עליו בקריירה, אבל יש מספיק בעיניי בכל מה שקשור ליכולת של דני להוביל ולהניג. ואני מקווה שאנחנו נראה את זה מתישהו. בכל מקרה, יש שיפור משמעותי. יכול להיות, אבל שוב עם דני, כמו שגם כמו שהבן נפצעים משחקנים, זו הייתה הזדמנות שלו בעצם לפרוץ ולהוכיח וכרגע לחזור ליכולת שלו. ואולי באמת ברדלי ביל עכשיו שישב בצד, וגם ברדלי ביל עוד לפני כן דיבר על דני שצריך קצת יותר לממש את הפוטנציאל שלו ולקחת דברים עליו. עכשיו כשהוא רואה את זה, אז אולי גם הוא כאילו להרגיש יותר בנוח בדיוק להביא לו את הכדורים. עכשיו walk the walk. בדיוק. מהקבוצה, שחקן שאנחנו אוהבים, לקבוצה שאידו אוהב, ואידו, אתה דיברת על זה שקבוצות לא הולכות all in על big ball. אז אני רוצה לדבר איתך על קבוצה שכן, ואתה במקרה אפילו אוהד אותה. אנחנו רואים עכשיו את אורלנדו, שחקת עם פרנץ וגנר, 2-6 בעמדת רכז, בעמדה 2, לפעמים כן. בעמדת הרכז, עם בול בול, 2-18 בעמדה 3. 2-18 כשהוא יושב. פאולו בנקרו, 2-8 או 2-10 בעמדה 4. ונדל קרטר ג'וניור, פעולה פנטסטית שלו, 2-8, 2-10 כסנטר. האם אורלנדו עלתה על משהו, או שהיא עלתה על זה בטעות והיא תחזור לזה, תחזור למערכים רגילים יותר? קודם כל זה נכפה עליה. החמישייה הזאת נכפתה עליה. כן, בגלל הפציעות. בגלל הפציעות. בגלל משחקים מצוין. בגלל הפציעות. האם העתידים שלה לך סוף סוף לצפות בקבוצות שמעניינות אותך וליהנות מהם? לא, תראו, אני נהנה לראות את אורלנדו השנה. קודם כל, היא מפסידה הרבה, ואני אוהב את זה. כן, כי בשנה כזאת, זאת אומרת, זאת הסיטואציה הכי טובה שיכולה להיות לקבוצת כדורסל בעיניי, ב-NBA, כמובן. שיש לה שחקנים, כאילו, שיש דראפט כזה, שיש פרס כזה גדול, אולי הבחירה הראשונה או שנייה אם אתה משיג אותם, ומעבר לזה שיש לך שחקנים צעירים, בחירה ראשונה בדראפט עכשיו, עוד כמה בחירות, לוטרי על גבול הלוטרי, את בול בול ואת הקפיצה שלו, זה שחקן שכולנו התלהבנו והתעניינו בו עוד כשהוא שיחק באורגון, ועם הפציעות שלו, וציפינו שיבחר במקום הרבה יותר גבוה מהמקום 46 או 44. כי עשיתי בדיוק כתבה עליו שאתה באתר של ערוץ הספורט. של דנבר, והרי רוב פרז, World Wide Web בטוויטר, הוא כאילו, הוא כל הזמן נתן התראות של בול בול על המגרש, כאילו, התראות בול בול על המגרש, לראות רק את הפריק אוף נייצ'ר הזה, אפרופו הגריק פריק, שזה יאניס. אני לא יודע לגבי בול בול, זאת אומרת, הוא כן נראה מדהים, אבל אני קצת מפחד משחקנים כאלה ומפציעות. להחזיק מעמד למשך עונה שלמה, והמשחקים של אורלנדו השנה, ואני נהנה לראות אותם גם בגלל שיש לי שם שחקנים בפנטזי והכל, כולל את בנקרו ואת קארטר שהרגע ציינת, ששניהם בטח פצועים היום ולא ישחקו, אבל המשחקים צמודים, והמשחקים, יש בהם רגעים כאלה של, זה לא משחקי כדורסל גרועים כמו של יוסטון, נגיד, ששם זה כדורסל ממש גרוע, נכון שהם לפעמים נצחים וקולים הרבה נקודות, אבל הכדורסל לא איכותי. הכדורסל של אורלנדו הרבה יותר טוב. פרנץ וגנר זה שחקן שכיף לראות אותו. אתה מחבר לווגנר בנקרו, וזהו, מבחינתי, בול בול זה בונוס, אוקיי? אבל לשניים האלה, ואני בכלל לא מדבר איתכם על ג'ונתן אייזיק ומרקל פולץ, מבחינתי הם לא שחקני NBA יותר. זה עצוב, כן? אבל קול אנטוני עוד שבחוץ. קול אנטוני עכשיו בחוץ פצוע, קול אנטוני שחקן טוב, אבל פשוט מרקל פולץ לשחק כדורסל, הוא נוז, כאילו בתחילת ג'ונתן אייזיק, מתי? אני כבר לא זוכר מתי נפצע. ג'ונתן אייזיק נפצע בבועה. ג'ונתן אייזיק לא קרה עכשיו. לא, נפצע בראשון לראשון 2020. לא, אבל לא. לא היה בבועה? הוא היה בבועה, הוא היה בבועה, הוא היה בבועה. הוא היה בבועה, הוא חזר בבועה. היה את הסיפור שהוא לא קרא את הברך וקרא ברך. ועכשיו הוא רואה שטראמפ מכריז שוב על ריצה לנשיאות, והברך שלו התחילה כאילו לצפצף. כן, זה כמו גליים מתחות. אבל זאת יחלה סגירת מעגל בשבילו, כן. ג'רמי מוזלי מאמן טוב. וג'לן סאגס, אני מאוד אוהב אותו. ג'לן סאגס, עד עכשיו הוא היה מאכזב. היה לו איזה משחק שניים טובים השנה, אבל הוא בינתיים מאכזב. זאת אומרת, הוא אוהב את ה... כשהוא הגיע... מתחיל להרגיש. כשהוא הגיע לאורלנדו, וזה משהו שאני מדבר עליו הרבה, ואלה דברים שאנחנו באמת יכולים לדעת. היכולות, האתלטיות, המספרים, הכל טוב ויפה. אבל המנטליות זה מה שמשנה, והסוג בן אדם שאתה, ובשביל להיות כוכב אתה צריך גם להיות עם אישיות מסוימת, וכשג'לן סאגס הגיע לאורלנדו, אז זה היה דיבור מסביבו, אוקיי? וזה מה שחשבנו, גם אחרי התקופה שלו בגונזאגה, אבל עובדה שיש כמה וכמה שחקנים יותר טובים ממנו, כולל פרנץ וגנר, שנבחר שלושה מקומות אחריו בדראפט הזה. מבחינתי שוב, זה בונוס, כי אם יש לי עכשיו שלישייה שמורכבת מבנקרו, וגנר, ובחירה ראשונה או שנייה, הוא מבניה מועסקות, זאת קבוצה שתחזור לגמר מתישהו. היא הייתה בגמר ב-95 אחרי שהייתה לה את הבחירה הראשונה עם שקיל. היא הייתה בגמר ב-2009 אחרי שהייתה לה את הבחירה הראשונה עם דווייט האווארד. בנקרו זה הבחירה הראשונה השלישית של אורלנדו. אני מאמין שהסדר יישמר. אני מקווה גם שזה יביא אליפות. לא שאתם יודעים, מקווה, כאילו. האמת שהטיולי NBA עכשיו,
בפעם הראשונה בחיי, אני הולך להיות במשחק של אורלנדו. כן, לא יצא לי, הייתי במשחק NBA. אתה תקנה גופיה וזה? למרות שאני פתאום לא זוכר, היה איזה משחק שהייתי בו של הניקס, בסוף עונת 15-16, שלא עניין אף אחד כזה, באפריל טיפ, אתם יודעים, מחוץ לפלי אוף, פורזינגיס הזה היה פצוע. לא זוכר אם אורלנדו שחקה נגד השארלוט, לא קופץ לי, אבל יש מצב. גם אורלנדו לא זוכר. כמצופה מאורלנדו, עונה שלהם היא רכבת הרים, מה שקורה שם. רוצה להגיד עוד משהו? אוקיי. הזכרת את הבחירה הראשונה שלו בדראפט שלנו שלקחה אותה בפעם הראשונה לגמר ה-NBA, ו-HBO מפרסמים השבוע, ממשיכים, מייצרים מלא תוכן ספורט, טלוויזיוני מרתק, ועכשיו מפרסמים וכולם כבר נלהבים, מחכים לזה כי זה משתחרר ב-23 לנובמבר נראה לי. עוד שבוע הבא, על המונדיאל. כן, 4 פרקים, סדרת דוקו על שקיל אוניל, האיש, החיוך, המוצר, הדבר אולי הכי כיפי שקרה אי פעם ל-NBA, וגם אחרי שסיים את הקריירה שלו ב-NBA, וכבר מהטריילר כולם אחוזי התרגשות, לשמוע את הסיפור המלא של שק. יש לי וידוי מצמרר, שאני לא יודע אם אי פעם סיפרתי אותו. אני הייתי ג'ודוקה בנעוריי, כיתה זין עד ט. אוקיי, כאילו, מה היה הסטייג' נים שלך? כאילו, מה? סטייג' נים? ג'ודוקה, לא אמר. ערן ג'ודוקה. נו, מה יש לך, תגיד לי. לא, לא הגענו עד לשם. ג'ודוקה סורוקה. ג'ודאי, ג'ודאי, דעתי עוד קראו לזה ג'ודאי אפילו. לא, ג'ודוקה סורוקה. עכשיו זה, אבל דעתי קראו לזה ג'ודאי. ג'ודוקה סורוקה גם לך. אג'ימה. בקיצור, היה טורניר מתחת ליציב של איצטדי הנבנה, עוד לא נפתח אפילו. ואנחנו היינו שם, שוקי קואז, מאמן הנבחרת לעתיד, היה מאמן שלנו, והיה קרב קבוצתי. כמו שבאחש עכשיו, 9 משקלים, כאילו אתה עולה נגד היריב של הקבוצה השנייה שלך. ואתה היית נגד שקיל. ואני הייתי במשקל הכי גבוה, מה לעשות? ככה הייתי אז, ופעם באמת הייתי במשקל יותר גבוה, והייתי, מכיוון שהייתי גם עודף משקל, אבל גם נמוך, אז הייתי פוגש כל מיני אנשים שגם גבוהים ממני ב-20 סנטימטר, וגם אבים ממני בעוד איזה 10 קילו, והיה לנו משחק, היה לנו חצי גמר, דעתי זה היה נגד אשדוד, וקרב מכריע, אתה הולך לפי המשקלים, אני במשקל הכי גבוה, 4-4, ואני מקבל איזה בחור גבוה ממני ב-20 סנטימטר בכל כיוון, עומק, גובה, רוחב וכל דבר, ואני עשיתי לו איזה אוסוטוגרי קטן, מכניסים את הרגל בין הרגליים שלו, הוא איבד את השיווי משקל, בום, איפול מהסרטים. הלכתי ועשיתי חגיגה, היה לשקיל אוניל אז חגיגה, שהוא הלך ועשה כזה משהו עם הידיים כזה, נענע את הידיים, והלכתי ועשיתי את החגיגה הזאת, כי אני הייתי חולה על שקיל באותה תקופה, והשופט חשב שאני עושה תנועה מגונה ובא לפסול אותנו. עכשיו אני איבד, לקח לי 5 דקות להתנצל בפני השופט, הייתי צריך להסביר לו, זה שקיל אוניל עכשיו, השופט לא יודע מי זה שקיל אוניל, הוא שופט ג'ודו. בקיצור, שקיל אוניל השפיע על חיי מהתקופה הזאת, ועד היום הוא משפיע עלינו. באמת, אני לא חושב שהיו הרבה דמויות שהשפיעו. רגע, ניצחתם את הקרב בסוף? כן, כן, נו, בסוף הוא נתן. יש חנה שזה לא השופט של ג'ייסון טייטום השבוע, שהרחיק אותו על מחיית קרב. זה נתן לו טכנית, כן. בקיצור. קיצר, בקרוב עונה חדשה של קוברה קאי, עם סורוקה שחוזר. סורוקה קאי. סורוקה קאי, כן. לא עדיף שלא. אבל בכל מקרה שק, הוא באמת כאילו... סורוקה גם נשמע כמו שם של תוכנת ריגול כזה. סורוקה קאי. סורוקה קאי. שק היה כל כך הרבה יותר מכדורסלן. הוא באמת היה מין טיפוס כזה שהוא השראה, גם כשהוא עושה דברים שאתה רוצה, שאתה אומר, אסור להתנהג ככה. כשהוא שובר לך את הסל על הראש, כשהוא מביא לך מכות וזה, אתה לא יכול להפסיק לצפות. הבן אדם היה הבדרן מספר אחת. הרבה אנשים אומרים לי כל הזמן, מי חמישיית כל הזמנים שלך? יכול להיות שהקימו לג'ון היה שחקן משוכלל יותר, יכול להיות שוויל צ'מברלן היה סנטר גדול יותר. בעיניי שק זה הגולד סטנדרט של הסנטרים, בגלל שכשהוא היה בשיא שלו, לא היית יכול לדגדג אותו בכלל. הוא היה סנטר שמעבר לכוח, היה כל כך ורסטילי. היה לו את הדרופ סטפ הזה, היה לו את ההוק שוט הקטנים האלה. הוא פשוט היה דורס אותך, מאמלל אותך בכל דרך אפשרית, ולא היה לך שום דבר לעשות בנושא. וזה לא כמו דווייט האוורד, כמה שנים אחר כך, שעשה את זה מול תקופה של סנטרים חלשים. שק עשה את זה על הקים ועל רובינסון, על מוטומבו ועל יואינג. בתקופה שהסנטרים הכי גדולים בתולדות ה-NBA, שק עדיין היה
לקח לו קצת זמן להגיע לזה. כן, אבל בסדר. אגב, זה הפרפל אנד גולד סטנדרט. והוא פגש אותם בתחילת הדרך שלו, כשהם היו כבר שחקנים 8-9 עונות בליגה, כן? הוא עשה את המהפך הזה אחרי, והוא גם היה צריך את קובי, שיעזור לו בסופו של דבר לקחת האליפויות עם הלייקרס, למרות ששוב, אם ניק אנדרסון קולע רק זריקה אחת מהקו, אנחנו לא יודעים איך כל המציאות מתפתחת, יכול להיות שאני בכלל הופך להיות אוהד של ווינרים, אוקיי? והוא רואה מלא אליפויות בחיים שלי. הלו, טוב, אני לא רוצה לפתוח הפער לליגה האנגלית, כן, אבל מה קורה לך שם, אבל על ארסנל? אם אתה רוצה, נפתח. לא, אני אגיד לך, אנחנו בשישה רפרנסים לכדורגל כבר. אני אגיד לך, בסדר, מתבקש, מונדיאל, אני אגיד לך כזה דבר, אני אשכרה חושב שאנחנו יכולים לקחת אליפות השנה, ואני אסביר גם את הטענה שלי. אבל מהיר, כי אנחנו מהיר. מעבר לזה שארסנל מקום ראשון עכשיו אחרי 14 מחזורים עם 5 נקודות פור על מנצ'סטר סיטי, שלחנו הרבה פחות שחקנים למונדיאל. מבין השחקנים שארסנל שלחה למונדיאל, יש לך את מרטינלי וג'זוס על הספסל של ברזיל. אני חושב שהם ישחקו הרבה, אולי ג'זוס קצת יותר, אבל מרטינלי בטח לא. אני מסתכל על הסגל של סיטי, הוא מפוזר בהרבה מאוד קבוצות, עם הרבה מאוד דקות. בלגיה תלך רחוק עם קווין דברנה, המזל היחיד שלהם זה שאיך קוראים לו לא במונדיאל. לא, סליחה, הוא כן במונדיאל. נורווגיה במונדיאל. לא. לא, הוא לא במונדיאל. כן, הוא לא במונדיאל. למי שלא הבין, עידו דיבר על כדורגל. כן. בקיצור, כל השחקנים של סיטי היו שפוכים, גמורים, ארסנל צריכה להשתמש בזה. כאילו חודש פגרה היא קיבלה פחות או יותר, בתקווה שהשחקנים שלה לא יקבלו יותר מדי דקות במונדיאל, ואנחנו לוקחים אליפות השנה. אני מאמין בזה, וזה תהיה אליפות הראשונה שאני רואה בתור אוהד של איזושהי קבוצה, מאז פעם האחרונה שארסנל עשתה את זה, שזה היה לפני 19 שנים, בעונת 2003-2004. בקיצור, אבל בוא נדבר רגע על ארסנל התקפי של שק. קודם כל אני אגיד משפט על שקיל, אבל החיבור שלי ל-NBA. אני באתי בגלל דומיניק ווילקינס, נשארתי בגלל שקיל. עד כדי כך פשוט. זאת אומרת, דומיניק ווילקינס, עוד לפני ששמתי לב למייקל ג'ורדן, לא יודע איך, כן? שנות ה-80, אני בן 7, 88, משהו כזה. אין פה עכשיו אינטרנט שאתה לוחץ ואפליקציות ודברים כאלה. אתה נתקל בדברים, כי במקרה אתה רואה איזה פוסטר ששחקן באיזה אולם, עם איזה פרסומת מריבוק או whatever. מה שמעבירים בבוקר טוב ישראל, בערוץ הראשון, את ה... יפה, אז ככה זה התחיל איכשהו, לא יכול לזהות הרגע הראשון, אבל דומיניק ווילקינס, ה-Human Highlight Reel, הדנקים ווינדמן שלו, תחנות רוח האלה שהוא היה עושה, ומן הסתם התאהבתי בליגה, והתחברתי לעוד שחקנים, ואהבתי מאוד את פורטלנד בשנה שהיא שיחקה בגמר נגד שיקגו, כששקיל עוד לא נכנס לליגה אז, אבל מהרגע שהוא הגיע, אתה אמרת את זה, שימו שנייה בצד את הכדורסל, כי הרבה פעמים בליגה הזאת שאנחנו כל כך אוהבים, הכדורסל הוא בצד, בוא נודע על האמת. סיבה שכולנו כל כך בתוך העניין הזה, כי זה פריק שואו, ריאליטי שואו אחד גדול, עם כל כך הרבה קווי עלילה, ועם רגעים שגורמים לכם מעבר לה, זמן צפייה פתאום, וואו, יואו, איזה דנק, איזה סל, איזה זה, פתאום אנחנו מקבלים פוש, לא, אני לא מאמין, כאלה, כאילו, על כל מיני דברים שקורים, לא על טריידים עכשיו, על הסיפורים של דריימון גרין וג'ורדן פול, על הדרמה של בוסטון עם יודוקה, ו... אלף ואחד דברים שמתפתחים, וכל מיני סינקים שפתאום של ראסל ווסט, דיברת על הסינק של קווין דורנט, בחוסר כבוד לקבוצה שלו, אז ווסטבוק שמדבר בניתוק, כל הזמן יש דברים ויש רגעים, ושקיל הוא הבן אדם, שמן הסתם הוא לא הראשון, אבל הוא עשה את זה בצורה הכי טובה, הוא בדרן של הליגה הזאת, הוא ידע להפוך את זה לשילוב, אוקיי, אני אסדר את מה שאני רוצה להגיד עכשיו, כי זה מסתדר לי תוך כדי, הוא השילוב המושלם, בין סופר תחרותיות, סופר הישגיות, סופר מקצוענות, לסופר שואו. כן. וכזה לא היה לפניו, אין הרבה גם אחריו כאלה. אתם יודעים, אנחנו מסתכלים על השנים האחרונות, אז בוא נגיד שאנטוני אדוארדס, כאילו עכשיו קצת שקר, הוא גם במיניאפוליס, זה לא אותו דבר, עם כל היומרות של מינסוטה, אבל הוא נכנס לליגה והוא בא לתקן של השטוטניק הזה, שגם מריץ בדיחות, שמצלם סרטים... זה עדיין לא מתקרב לרמות של שק. אם רק היה לנו את שקיל עכשיו בתקופה של הסטוריז והטיק טוק, אני חושב שזו הייתה הצגה. אבל מה שחשוב באמת על שקיל, לראות שהוא היה בכל כך הרבה רגעים משמעותיים ב-NBA, גם השפיע, או גם היה לפחות חלק מהם, נבחר הראשון בדראפט על ידי פרנצ'ייזר חדש, אורלנדו מג'יק, והפך לסנסציה, שובר סלים, לוקח אותם לגמר ה-NBA. שובר סלים, תקף על זה. אוקיי. כי הסל ששקיל שבר ב-92, אם אני זוכר נכון, בעונה הראשונה שלו, בניו ג'רזי, במשחק של אורלנדו נגד ניו ג'רזי, אולי זה היה בעונה השנייה שלו, הסל שהוא שבר שם, גרם לשינוי של התקנים ב-NBA של הסלים ושל הסלים הרזרבים. נכון. ומאז זה לא קרה. נכון. הוא לא, עכשיו, הוא לא הפורסט גם, בוא נגיד, של הזה, הוא יכול למצוא דוגמת אחרות, אבל אחר כך אחרי אורלנדו, עובר ללייקרס, והתקופה של השושלת, ועם קובי שם, והחברות עם קובי, ומה, כל קובי, מה ש... וכל מה שקרוב אחר כך, והרף, והשיר הזה שזכור לכולם. ואז הזיבה של הלייקרס, ואז הוא לוקח חליפות ראשונה של דוויין וייד עם מיאמי, אז הוא גם מעורב שם, ופורש... והניקנאמים. והניקנאמים. וביג קקטוס, כן, והריסט, ביג אריסטוטו. וכל מה שאנחנו מכירים עכשיו, את האולסטאר, והפן, והכיף, זה שקיל, הכל כאילו, אפשר להגיד, זה שבאמת התחיל את זה, כל הסרטון
הסרטים שלו רוקד על הפרקט שם, ובא עם הצחוקים והחיוכים והמצלמה שלו כשווינס קרטר והסרט קזם מטביע, והסרט קזם שנכשל טוטלית והשקתי נפול, והשקתי נפול בדיוק שנגמר הליגה, הוא כבר פרשן ואינסייד NBA והוא הופך להיות פרשן והשקתי נפול, וכאילו בכל רגע ב-NBA בזמן שהוא שיחק, וגם אחרי שהוא שיחק, שקיל השפיע על, על הליגה, והקבילו הסיפור כאילו הולך להיות מטורף. ועוד משהו על שקיל. שקיל באמת, הוא לקח על עצמו, מדברים על הלגאסי שלו. שקיל אוניל ידע שהוא נכנס לשושלת של סנטרים גדולים, לליגה של סנטרים גדולים, והוא לקח את זה הכי ברצינות שיש. גם, נכון, היו פציעות, היו מוסר עבודה שלפעמים הבן אדם מגיע לא בכושר לעונה, והיו על זה הרבה בעיות. הוא לא היה מושלם. אבל שקיל גם היה, קודם כל, גם קרים, וכמובן, והוא נכנס לנעליים של קרים, ונתן המון המון כבוד לקרים, עוד אחד מהסנטרים הגדולים של כל הזמנים. בעיניי עוד שני דברים מקסימים ששקיל רק עשה עם סנטרים אחרים. אחד, דווייט הווארד, הדנסוף שלהם באולסטאר, זה 2008 לדעתי, שהיה להם את התחרות ריקודים שם. כן, אחד כן. הרגעים המקסימים... כאילו, לא זוכרים ב-2008, אבל... כן, באופן כללי, באולסטאר, דיברת על בידור, היה שם את הדנסוף, שהוא לקח את דווייט הווארד, שהיה קצת צנון כזה, אז כן. באישיות שלו, פשוט עשה איתו שם את התחרות ריקודים הזאת. רואה דווייט מסתכל עליו כאילו בהרצה, כי בהרצה? זה בדיוק, אני באתי על המשבצת שלו, וכאילו, אתה יודע, בתור כן. מנטור, ואני רוצה ללמוד ממך, וכאילו, הרבה דברים דווייט לא הצליח לקחת כל כך בצורה מושלמת, אבל... וגם בטח לא, אולי את החוסר חברות עם קובי באיזשהו שלב וזה, אבל לגמרי. והשני? ובאולסטאר השני שהוא עשה, זה היה אולסטאר הפרישה שלנו, אני זוכר נכון, ועשה את הריקוד עם הג'אבה רוקיז. כן. וואו, כאילו הצגת השחקנים הטובה בהיסטוריה של ה-NBA. נכון, עם המסכה. עם המסכה, מדהים. ולהבדיל אלפי הבדלות, כשג'ורג' מיקן הלך לעולמו, שקיל אוניל שילם על ההלוויה שלו. וזה בעיניי מראה יותר מכל איזה בן אדם זה, שעם כל התהילה שהייתה לו, ועם כל המורשת שהייתה לו, וכל זה, הוא ידע שהוא חלק ממורשת, הוא ידע שהוא חלק משושלת, והוא נתן כבוד כל כך גדול לאנשים אחרים, מכל זה שהוא צחק עליהם, מכל זה שהוא היום סימן ללאג, מכל זה שהוא לא תמיד יודע על מה הוא מדבר, הבן אדם ידע את מקומו, וידע שהוא, ונשאר איכשהו צנוע עם כל הדברים האלה, ובאמת היה שם חלק משושלת אדירה. עכשיו, באמת, כמו שאמרת, אם היה את שק היום בעידן של הסטוריז, שק היה המילניאל הראשון ב-NBA, עוד לפני שידעו מה זה מילניאל. בשביל לא להמשיך להישמע זקנים, אנחנו צריכים לעבור מהסטוריז לטיקטוק. לטיקטוקים. כן, להגיד לטיקטוק. זה לא הסטוריז, זה סטוריז. היום כולו... אנחנו גם נגד סטוריז, כי פרצו לנו לאינסטגרם, והם לא פותרים לנו את זה. בדיוק. אז אני אקום לו השקטוק. כן. השיקטוק. שיקטוק. שקטוק זה מתבקש. יש דבר אחד לגבי שקיל. שנייה, רגע, אני רק אסיים את זה. אז שק באמת היה ראשון, אתה זוכר שהיה דילמה, אמרו לו, תפסיק להתעסק בראפ כדי תתחיל להתעסק בכדורסל. והוא היה ראשון, הוא לא היה ראשון, אבל הוא היה ראשון בעידן המודרני שעזב את אורלנדו בשביל השואו-טיים של לוס אנג'לס, לא בשביל הכדורסל רק של לוס אנג'לס, בשביל השואו-טיים. וגם את זה הייתה ביקורת. הוא עזב את אורלנדו בגלל... הרבה דברים, אבל הייתה ביקורת. דברים שלא קשורים אליו. כן, כן. זאת אומרת, לא בגלל הליקרס, בגלל... גם חוזה שלא הציל את החוזה שהוא רצה. כן, כן, אבל בסוף הוא גם הלך ללוס אנג'לס. לא, רגע, שנייה, עכשיו ברח לי, מי היה מאמן שם? דל האריס, לא? דל האריס, כן. דל האריס. ואז הוא רצה להעיף את דל האריס. לא, זה היה עם דל האריס, זה היה מאמן אחרי דל האריס. כשהוא הגיע לשם? לא, לא, לא. דל האריס היה עם אורלנדו בגמר של 95. אחרי זה. דל האריס היה גם בלייקרס. אחרי זה היה משהו. שק הגיע לדל האריס בלייקרס. מג'יק היה ב-96. מג'יק אימן את הלייקרס בסוף 96. לא, היה, נו, איך זה ברח? כולנו ראינו את שנות הקסם, וזה חלק מאוד מרכזי מהסרט, וזה פדיחה של שלושתנו עכשיו. מאמן של מי? של הלייקרס? לא, מה הסיבה? שקיל אומר שם בסרט שהסיבה שהוא עזב את אורלנדו היא לא בגלל שהוא לא רוצה להישאר באורלנדו וללכת ללייקרס. עשו לו קטע מסריח באורלנדו. עם החוזה של אלונזו מורנינג זה היה, שהוא לא הבין איך מורנינג... ומי זה היה GM. אבל יש שם איזושהי דמות. שלמה הוא לא מקבל כסף כמו אלונזו מורנינג, וכאילו, והם לא הסכימו לתת לו את אותו סכום. ועדיין כל זה, הוא הלך ספציפית גם ללייקרס, הוא זיהה את ההזדמנות שם, גם בשביל הקריירה שלו, גם בשביל השואו-טיים והאפקט שלו, שזה משהו שגם היה מאוד נוטים לשחקנים לעשות היום. אנחנו מדברים על סדרה של כמה פרקים, אתה יודע? ארבעה פרקים. תראה, הדבר היחיד המוזר לי, זה ששקיל, ביחס לשאר השחקנים ב-NBA לכולם, אני חושב שקשה לי מאוד לראות איזשהו משהו שיחדש לי עליו, בגלל שכבר ראיתי כל כך הרבה. יש את הסרט על המאמן שלו מהתקופה בלואיזיאנה, או כן, מהתקופה בלואיזיאנה. יש את הסרט שנות הקסם של אורלנדו. אתה רואה אותו ושומע אותו כל כך הרבה. אני עוקב אחריו ויש לי, אתה יודע, נוטיפיקציות לכל... בטוויטר יש לי הרבה נוטיפיקציות להרבה אנשים. באינסטגרם אין לי הרבה נוטיפיקציות. לא, הוא מדבר שם, אני ראיתי הרבה... באינסטגרם יש לי איזה ארבע... לפי הטריילר, הוא מדבר שם הרבה על אבא שלו, ועל אמא שלו, ועל החינוך שקיבל, ואיך זה הוביל אותו. אני מניח שגם זה משהו שקשור לקובי בתוך זה. וגם ראינו בסרטים כאלה ואחרים, כאילו, את כל התקופה שלו בפנים. ועדיין, תמיד לא משנה כששקיע על המסך, זה כיף לראות אותו, וזה גם, כאילו,
זה לא נראה שיהיה יכול להיות עוד מישהו שדומה לשקיל. אתה יודע, אפילו לג'ורדן, אמרו שקובי, כאילו החיקוי הכי טוב. אמביד. אמביד. בברלי אמר היום, אני חושב שמה שדעת לפני התוכנית, שאמביד זה הביגמן הכי מוכשר מאז שק. כן. עכשיו, כשככה, הוא יותר מוכשר, איפה שקיל. שים את שקיל על הקו כמו ג'ואל אמביד, ובואו נראה מי יותר מוכשר באמת, נו. כן. בקיצור, שק שבוע הבא, אני מקווה שמי שיביא את זה לארץ, ואנחנו נהיה כבר מי ישדר את זה בארץ? זה ב-HBO, זה HBO, אז זה בטח יהיה בכל הרשתות. לא, מה, זה לא, סטרימינג. בקיצור... אתה יכול לעשות בכלל HBO בארץ? לא נראה לי. למה, יש לך HBO בארץ? קיצור... לא, יש לך בכל מיני שרתים, שאולי יש שרתים. כמו שהיה פילוס, אני פונה ללב שלך. כל הרשתות הסטרימינג שנמצאות בישראל, אני פונה ללב שלכם, הבו לנו את שק, קצת אסקפיזם ממונדיאל, קצת אסקפיזם מהרכבת הממשלה, העם דורש... די, סורוקה, אתה צריך כאילו באמת עוד, אנחנו ב-2023 עוד רגע, ואתה צריך ששדרו את זה בכל מיני מקורות? לא, אני בטוח שכולנו נצפה בזה. כן. כן, גם את הפרק הזה אפשר לחלק לארבעה פרקים, אנחנו... למה, כמה זמן? כמעט שעה וחצי, לא? תשמע, זה בקטנה יחסית למה שעשיתי בשבועות האחרונים, מצא את עצמי בפודקאסטים של 3 שעות וחצי. אצלי זה כאילו הרבה פרקים שעות עם מעקב דיה. אני שותף לכל זה, כן. טוב. אז כן, עד כאן פרק 117 של עושים NBA. באמת, יש לכם עכשיו חודש שתנסו לשלב את זה, בטח עם עוד הדברים שאולי תרצו לצפות בהם במשחקים. הליגה מרתקת ומעניינת. ותודה רבה, סורוקה. תודה רבה, לוצקי. תודה רבה, עידו, ושיהיה לך טיול מענה גם כן. תודה, תודה רבה שזמנתם. תחזור אלינו בשלום. אמבידו. ובואו נסגור את ה... לא, אמבידו זה יותר מתאים. ג'ואל אמבידו. אמבידגור. לא, זה לא מה שאמרת? זה אמרנו אמבידו, לא? אמבידו, אמבידו גור. אמבידו גור. אמבידו גור. אמבידו גור. זה כמו אמברגו, כמו אמברגו, כן. יאללה, בראדר, תענה חרוץ, סלם שלום. נשים לי רק אמברגו על השחקנים שלך בפנטזי, נסיים את הפרק. רגע, היינו אמורים לעשות טרייד. אחרי הבאזר, נעשה. לא משנה. וואי, איזה פספוס ל... נעדכן את כולם. נעשה באקסרה. בסורוקה יש פוט אם הוא גם פר או לא, בניגוד. אני גרוע בפנטזי. יאללה, צ'או. צ'או, חבר'ה, להתראות, נתראה שבוע הבא.